בעזרת השם, צריך קצת להיכנס לאווירה של הנושא היום, להיכנס לאווירה, ואולי אפילו מיותר להקדים, איפה נמצאים עכשיו עם ישראל, נמצאים עכשיו כאן לפי תשעה באב, עוד שנה ועוד שנה, מבכים על החורבן, וודאי שזה זמן שצריכים לחזור בתשובה, זה ודאי זמן שצריכים לעשות משהו, משהו לעשות, כדי שהמצב ישתנה. כי המצב הקיים, אז זה חורבן, צריכים לשנות את המצב כדי שיהיה מן המצלמי קדוש, זה לא מגיע מאליו, חייב שמשהו ישתנה. אז כמובן הדברים רבים, כל אחד, לפי מה שזוכה, לחשוב על הדברים, להתחבר אליהם, ויש המון המון הקדמות בעניין. כן, כמובן, על הקושי מזמננו היום להתחבר לדברים, ולהגדיר באמת מה החיסרון, במושגי זמננו. מה החיסרון? מה קורה כשחסר מצלמי קדוש? מה חסר באמת? ואיך אפשר להגיע אפילו במשהו, נכון, לא בדרגות גבוהות, במשהו, להרגיש צער, להרגיש רצון, להרגיש ציפייה אמיתית, לא רק כדי להיפטר עם בעיות מסוימות, וכולי. אז זה הדבר הראשון. וגם העיתוי של סוף זמן, סוף שנה, לקראת עומת אלול, לדעת השם עוד פעם, גם זה דורש הרבה מחשבה והכנה. ודבר שלישי, המצב הכללי גם צריך הרבה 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 חיזוק. מי שלא חי באמונת פשוטה, מי שלא חי כפשוטו ילד בלבד, מסתבך לגמרי. מי שעכשיו עוד איזה משהו, מה שלא יודע איך לקרוא לזה, אני רוצה להגיד עכשיו מילים מסוימות פה, מה הדבר הזה? עם ישראל לחוץ, נחכה לטילי, מה הדבר הזה? איזה מושג משוגע שזה. אלא מה? מי שחיים בתקשורת, חיים במתחים, חיים שאנשים מדברים, ומי המנדובר היום? מי? איזה טיפה שם בבבל, לא יודע איפה? מה, זה כל איזה טמבל ערבי יגיד מה הוא חושב, מה הוא לא חושב? הוא מאיים והוא לא מאיים, הוא מחליט ולא מחליט. לא הם ולא שם בארץ הפיצה והקט, הם מחליטים מה כן, מה לא, מי מגן עלינו, מי לא מגן עלינו. מי שמשפח עם הדברים האלה, באמת, זה מתח וחרדה, ומישהו אמר, שכבר יהיה טילים, העיקר שיהיה, זה כבר אוחזים בזה. אפשר, כדבר להגיד, זה פשוט, זה חמור ביותר, כי אנחנו חיים בניסים, כי הטילים לא פוגעים, אנחנו רגילים, התרגלנו לאיזה נס הזוי, שיהיה ברור, נס הזוי, שטילים לא פוגעים. אתם כמה ירו אתמול על צפת? כלום לא פוגע, מה הפשט בזה? אין פשט, זה ניסים גלויים, לא נסתרים. זה ניסים גלויים, ממש. ויורים, וזה נקרא לא פוגע, זה נקרא שלא קורה כלום. ונטיל אחד נופל שם על כמה שמשחקים בכדור ונעלמים שם הקבוצה שלמה מהעולם. רואים הטיל אחד, הטיל הוא טיל קטנצ'יק, הוא לא גדול, ירו טילים הרבה יותר גדולים. טיל קטנצ'יק, הרג קבוצה שלמה של ילדים, וככה זה אמור להיות. תתתי לפוגע בבניין. הטילים שהגיעו אז במוצאי שבת, אז משם המשלוחה שהגיעה שם, כן, הנסיעה הארוכה שהיה להם, זה גודל של טילים, זה טילים כמו הסקאדים, זה יכול להפיל בלוק שלם של בניינים, פחדים. אז רגילים לניסים, אסור שזה יחה את העוצמה של הנס. אז חיים פה בניסים גלויים ממש, ברוך השם, ושיהיה ברור, כל יום שלא יורים עלינו עכשיו, נגיד הם רוצים לנקום, על עוד איזה טמבל שהרגו שם, אז למה הם לא יורים? אז עוד פעם, במושגי כפירה, למה לא יורים? מושגי כפירה? כי חשבונות של הצבא, של הערבים, של כל מיני, זה כפירה ממש. למה לא יורים? כי האברכים שקועים בלימוד. כמה חורים מחדשים סבורס, לכן לא יורים, זה הכל. לא כי זה טמבל אחד אומר או לא אומר. כי אנחנו מפללים, כמה ישראל מתפלל, כמה ישראל שומר על עצמו. כמה ישראל מתחזק, לכן ורק לכן, זה השיקול היחיד, מה קורה בעולם. זה נקרא ישראל שומר, נקודה. יש עוד נושא, בזמננו היום, לא יודע, יש עוד נושא שנקרא גיוס, לא יודע. טוב, בוא נמשיך הלאה. נושא מאוד מפחיד, מאוד מסוכן, לא יודע. אני לא רוצה להגיד מילים סתם, בסדר. על התת שיש כזה נושא, צריך לדבר עליו. או יש כזה נושא, לא יודע, לא נכנס לסוגיה. יש פה המון המון טעויות, שיהיה ברור, המון טעויות בכל העסק פה, זה הכל פשוט וברור. רק דבר אחד חייבים להגיד,
אם יהיה גיוס או לא יהיה גיוס, מה עושים הגיוס? הנושא הוא אחד ויחיד. כמה אנחנו נהיה בחורי ישיבה יותר טובים, ומיד יראה דברים בעניין, כמה אנחנו נהיה אברכים וטובים. זה הנושא היחיד. משמיים מדברים איתנו, וזה הכל. השיקול הוא רק כלפי שמיים, זה הכל. שום עסק מול חילונים, ושום עסק מול מדינה, אין שם שום דבר. חברת חילונים פסטולים, לא יודעים איך יש להם כלום. יותר מזה אני אגיד. חילוני שלא יגיע לצבא בחורי ישיבות הוא טמבל. סתם חילוני זה מילה נרדפת לטמבל. אבל אם הוא לא מגייס, למה שלא יגייס? למה שלא יגייס? הוא לא מאמין בתורה, לא מאמין בכלום, הוא כבר דור שלישי שכופרים. למה? למה שלא יגייס? מה אתה מתעסק את השכל? לא בגמרא. חיילים נהרגים שם, מה אתה מתעסק את המוח? אז מצידו, ודאי, ודאי, אין לו מושגים בכלל. מה אתה רוצה? אתה רוצה שיתחשב ברגשות שלך? לכבוד מה? אכפת הרגשות שלו כאילו? שום דבר. אלא מה? כל הנושא זה רק מול בירו אילום, זה הכל. משמיים רוצים קצת לנער פה את בחור ישיבו את האברכים, שנה יותר טובים, אז זה כל הנושא, זה כל הנושא. איפה צריכים להשקיע? בשטייגן, בעירת שמיים, בפנימיות שלנו. עכשיו הכל העבודה, נקודה, ואז זה מלא לשום גזרות. לא מתעסקים עם גזרות בכלל, לא מתעסקים עם גזרות, זה כזה בעיה השקפתית, לא מתעסקים איתם בכלל. הנושא הוא אנחנו בעצמנו נהיה יותר תאורים, אז מי יגע בנו, מי יגע, מי יתקרב אלינו בכלל? טוב. זה עוד, יש מה להגיד בעניין, וחייבים להספיק היום המון, הזמן קצר, מלאכה ברובה, והיה איחור גם קצת, דווקא תוכנית להגיע בזמן, אבל העומס, השם יעזור, עדיף לא לדבר, עומס של קצת לא אנושי, אז אין ברע, זה היה משהו עכשיו הכי מוקדם שאפשר, בעזרת השם, יש הרבה מה להספיק, וכדאי לכתוב את זה גם כן, כי אנחנו נראה בעזרת השם, חייבים לראות, חייבים לראות 15 דברים. 15 דברים חייבים לראות בנושא הזה, לא ארוכים, לא ארוכים, אבל 15, כי בסמי קדוש תמיד זה 15. בסמי קדוש זה 15. 15 מעלות שעולים, עד השל חדושים, 15, יש מלא מלא בחזל שכשעולים מדרגות, שיר המעלויס, שיר המעלויס, שיר המעלויס, 15 מדרגות, שיעמוד מול העיניים ב-15 דברים האלה. ואני מקווה מאוד מאוד שנספיק באחד הדברים שם להזכיר כמה נקודות, כמה דברים. לא משנה את המספר, לא הרבה, פחות 15 אפילו, אבל כן, כמה נקודות להזכיר באחד הדברים שם, שאולי זה צריכים להתחזק באופן מיוחד. בואו נראה מה הנושא, נכנס לאווירה, כל הצדיקים פה, עם האברכים, הבחורים, העיקרים שנמצאים פה, נכנס לאווירה של העניין. הקדמה קטנה לאווירה של העניין, לבנת השם מזרזות, וכדאי מאוד, זה סיסמאות פשוט, זה 15 סיסמאות, כל הדברים מוכרים גם, כי אין הרבה מה להעריך בזה, אז ודאי שעכשיו קשה להעריך בעניין, אז מה שנספיק בעזרת השם. זה פשוט, זה מאוד מרומם גם להיכנס לאווירה של הנושא. שמה? מה? מה הנושא? לא יודע מה כתוב במודעה שם, בדיוק את הנוסח, אבל הייתי קורא למערכה עכשיו, הייתי קורא, זה לא הכי מדויק, אבל זה המילים הנשגבות שבעניין, המילים המפורסמות של רבי הלוי, בלבובי משכן אבנה. בלבובי משכן אבנה. אנחנו עכשיו עוסקים בלבנות בית המקדש, עוסקים באבלות, עוסקים בתיקון החורבן, בבנייה של בית המקדש. בלבובי משכן אבנה. איך אנחנו בונים את הבית הפרטי שלנו? הבית זה אומר בלב של כל אחד, הבית זה אומר את הבית של כל אחד, ולשמוע טוב טוב, זה נוגע לא פחות לבחורים ולאברכים. משתי סיבות. א', כי בחור שמגיע בין הזמן עם הביתה, הוא תורם לבית בצורה שאי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר כאן בחור יכול לעשות או לא לעשות בבית שהוא נמצא, שהוא צא הבית מן הזמן. ודבר שני גם, שכל בחור שמתאמן בגיל צעיר כבר על המושגים האלה, ודאי שאחרי זה הבית שלו בנוי לתפארת. בלי השוואה לבלי להתכונן. ולכן זה נוגע גם לבחורים מאוד מאוד מאוד, לכולנו. כמה יסודות איך צריך לראות בית של יהודי, חיים של יהודי, חיים פרטיים שכל אחד בלבוב משכן אבנה, ודאי בסמית השמיעת שכל אחד בונה, כל אחד בונה את הבית שלו. עכשיו, וזה כל הנקודות, הנקודות של הוידה, כל אחד שיבחר לעצמו, אם זה עומד מול העיניים, כל הרשימה עומדת מול העיניים, אז אפשר גם כל הזמן לחיות את זה, אבל זה ממש, ממש הגדרות של צורה של בית של כל יהודי, ו... בעזרת השם, בכל דבר מהדברים האלה, מהדרגות האלה, אנחנו בעזרת השם נראה בשניות ממש, הכל מה אני מקורא, איפה זה נמצא ובסמי קדוש. בעזרת השם. בנושא השביעי, אז נראה כמה פרטים בעניין, בצורה חריפה מאוד, בכמה דברים חשובים מאוד מאוד, שנוגעים לזמנים. בעזרת השם. נושא ראשון.
איך בונים בסמי קדוש, איך בונים בסמי קדוש. עוד פעם רגע, עוד מילה, חבל שאין יותר זמן, אבל עוד מילה להקדמה. לפי איך שאנחנו בונים את הבית הפרטי שלנו, ולפי איך שאנחנו בונים את הלב שלנו, ככה ייבנה בסמי קדוש. וזה שלא בונים, לא בנוי מאבנים, לא הולכים שם על הר הבית, לא מדבר עכשיו על שויטים שואלים, שום דבר. לא בונים בסמי קדוש בהר הבית, בונים בסמי קדוש בלב של כל אחד ואחד, בבית של כל אחד ואחד. ממילא נבנה שם בסמי קדוש בהר הבית. שם זה רק תוצאה של המעשים שלנו. כשנבוכדנצר הרחיב את בסמי קדוש, אנחנו שבוך אמר לו, כן, הוא שהרחיב, קמחי התחיל את תוכן, אתה תחנת הקמח תחון, גמרנו, כבר שרפת בית שרוף. כי עם ישראל לא זכו שבתוכם יהיה בסמי קדוש, כבר נשרף הבית. מה שחרבת שם את האבנים, זה מעשה חיצוני. זה מסדיר לנשמות קשה. הוא נהנש על זה מאוד, אבל זה מעשה חיצוני. עיקר בסמי קדוש זה אצלנו. אצלנו, בתוך הלב, בתוך הלב. ולכן עד כדי כך, שהבסמי קדוש נשרף בצהריים, לעת ערב. תשעה באב לעת ערב זה בסמי קדוש. השריפה עצמה הייתה בסוף תשעה באב. לעת ערב, וזה בער למחרת כל יוד. לכן כל המנהג, עד הצהריים מחר, לא לאכול בשר, יין וכולי, לפי המנהגים, זה גמורה, כן, גמורה, זה נשרף עד למחרת. הגעתי פעם לרבי וולקין בתשעה באב, לפני שנים הייתי בכותל בתשעה באב, בפעמים זה לא מסתדר, תמלפי תפילה, כן, משום הדעת, בכל אופן, למה יישא? חזרתי מהכותל, וחזרתי למהירי בישיבה, בתשעה באב עצמו. הגעתי לרבי וולקין, עומד שם במזרח, אני זוכר, ובאתי אליו, אמרתי לו שעכשיו הייתי מול הכותל, וסיפרתי לו שעמדתי למעלה. למעלה, מול הכל, קצת עליתי לרובע שם, שביל ככה, ולראות את הרבה. אמרתי לו שעכשיו, עמדתי פה עכשיו, ותיארתי לעצמי, הנה, עכשיו ברגעים האלה, עכשיו זה היה בעזד, לעת ערב, עלה הכל באש, עכשיו עולה באש, מה שכתוב בחזל ובמדרשים, לראות את זה ברוגע, להיכנס לאווירה, הכל נשרף, הכהנים קופצים פנימה לתוך האש, זוכרים את המפתחות, יוצאת מנה שמיים, לוקחת את המפתחות, כשבו חוצה מסמי קדוש, עשר מסויס, נוסו השכינו, השכינו, אבא בורח מהבית, אבא יוצא מהבית, כתוב בחזל שהוא ליטף את הקירות, להבדיל, כן, כמובן, כן, אבל משל קטן, שהיה כשהנציב עזב את וולוז'ין, סגרו את וולוז'ין, הנציב השקיע שם את כל הנשמה שלו, והוא נפטר, הוא נפטר סמוך אחר כך, נסגר וולוז'ין, אחרי כמה זמן, זמן קצר נפטר הנציב, אז יש תיאור בספרים, כשהנציב ליטף את כל השס, את כל הספרים, בכה, באמת אני לא חלם, הוא נפטר אחר כך מיד, קצת אחר כך, כשבו רוצה בסמי קדוש, כתוב שהוא גם ליטף את הקירות, משכון הכל, כל הכלי הקודש, כן. בנה היכן אתם, כהנה היכן אתם, הוא התחיל לבכות, פחד פחדים שתראו במדרש, קשה לקרוא את זה במילים, קדוש ברוך הוא בוכה, ואז הגיע המלאך הגדול שם מה שכתוב, והמלאך אומר לו, קדוש ברוך הוא אני אבכה, לא אתה, קדוש ברוך הוא יבכה, זה יכול להחריב את העולם, לא, אני רוצה לבכות, ואז הוא אמר לו, אם תשכנעתי לו לבכות, אני אבך למקום סודי, בפנים, שהמלאך הוא יכול להיכנס לכל מקום, הוא אי שם בשמיים למעלה, יהיה מקום סודי שגם הוא לא יכול להיכנס. אז במסתורים, מפני גבו, קדוש ברוך הוא בורח למסתרים שם, שגם אותו המלאך לא יכול לעצור אותו מלבכות. איזה צער, שהקדוש ברוך הוא יוצא מסמי קדוש, עשר מסויס, נסע השכינה, מקרוב, למפתן, וכו', שגיע לגג, כן, סילוק השכינה מסמי קדוש. אז אמרתי לו כמה מילים ככה, כשחשבתי על זה, אמרתי מול הר הבית, תיארתי שכל עכשיו, כל האשן, הכל בוהה, כתוב שכל האנשים מסביב, כולם יהיו שחורים מהפיח של האשן, של השפה של מסמי קדוש, מלא תיאורים בחז"ל, דברים נוירואים ממש, סתם דרך אגב, אחד הדברים שרוצים להיכנס לאווירה, נכנסים, כותבים לספרים, נכנסים לאווירה, קוראים את זה בנחת, חושבים על זה, נכנסים לאווירה, נכנס לאווירה, מה, עולם כנגדו נוהג, איך אני אצטער, אין אצטער, תקרא על זה, תקרא, אני גם קראתי ספר על השואה, סגרתי את זה באמצע, לא יכולתי לקרוא את זה. לא, אני משתדל משהו פחות לקרוא, כי זה מסתום יותר מזיק ממועיל. אולי היה ספר שבחנות אחת, ספר כאן, היללתי בזה, סגרתי את זה באמצע, אז לא, אי אפשר לקרוא את זה. אי אפשר לקרוא מה יהודים עברו. אז אם יגידו למישהו, אתה יודע שיהודים נהרגו בשואה? נו, תבכה. או שיש שם אוכל, נהרגו בשואה, תבכה. הוא לא יבכה, למה? כי הוא לא חי את זה. אתה יודע שנהרגו בשואה מיליון ילדים? זה מאוד מצא, אף אחד לא יבכה שישמע את המשפט הזה, אבל אם הוא ישמע סיפור על ילד אחד בשואה, הילד אחד סיפור עם פרטים, הוא יכול לבכות המון זמן, כי הוא נכנס את האווירה, הוא שמע פרטים, וזה מאוד שנחרב, נכון, צער גדול מאוד. אם שכרה יצטער, בפרט שחיים בעולם, שם מלא דברים אחרים, רגע, יושבים מדרשים, יושבים ספרים, חושבים הכרה, מתארים הכרה,
נכנסים לאווירה כמה שיותר, אז אפשר להגיע להרגישים. לא, לא יודע ממושגים שהיו פעם, אבל ודאי אפשר, ודאי אפשר להגיע להרגישים, מה השאלה בכלל? מה השאלה? אני זוכר ועד שבחורים התחילו לבכות, מה השאלה בכלל? בחורים התחילו לבכות, אנחנו במסעים מקדוש, מה השאלה בכלל? פשוט. אז כשספרתי את זה, רבי וולקין שמע, אני זוכר, זה לא נעים, הוא עמד במזרח, אחורי ישבר, לפני מהר, התחיל לבכות, התחיל לבכות, פרץ בכי. הוא שמע קצת תיאור על מסמי קדוש, שעכשיו כאילו, עכשיו זה נשרף, משהו כזה, תיאור חי כזה, הוא התחיל לבכות, מה שלא נעים, כך הסתרתי אותו אפילו, לא נעים שהוא, הוא התחיל לבכות לפני כולם. נכנסים לאווירה. ואיך בונים את הבית, איך בונים? פרטיות דווקא, בצניות, בפרטיות, כל אחד, בלב של עצמו, בבית של עצמו, בבית הפרטי של עצמו, שם בונים, לא עם ברעש השם, לא עם רוח השם, לא עם רוח ולא עם אש ולא עם בלגן, לא, כל במודקו, שמה, וזה האווירה צריך להיכנס, אני כמנתי לאווירה להיכנס, האווירה של הפנימיות, של הפרטיות, כן, אתה בעצמך, תבנה את עצמך, מה אתה יכול ליצור בעצמך? את הבלבוב עם מי שכנעב לי. שוחטתי בסויחום. בסויחום לא הנה אמר. זה לשון שחזל כאילו, אבל זה מדרש מביא הנפש החיים, שלא ידעו איפה המדרש הזה. לא ידעו איפה זה המדרש, והנפש החיים מביא איתה, ושוחטתי בסויחום. בסויחום לא הנה אמר, אלא בסויחום. בתוך כל אחד ואחד, שם הבונים. רוצים לסמי קדוש? אצלך. אצלך. אחרי זה תלך לכולם. אצלך. חמר חפץ חיים. בתחילה הוא רוצה לתקן את העולם וכו' וכו', בסוף הוא החליט לתקן את עצמו. זהו, בפרט היום, עבוד עם עצמך, עם עצמך, ממי לכבר יהיה אחרי זה, עם עצמך זה יהיה טוב, תוכל להשפיע על אחרים. אבל עיקר הבניין אצלך, בבית, בשקט, בתוך הלב, שם בונים את המקדוש. עכשיו בזזות נרם לב השם, כמה נקודות פשוטות ופורסות, איך בונים את המקדוש. עכשיו ראשון, כבוד. כבוד, איך בונים בית? כבוד. בית חייב להיות מלא נכבודוס. אני חושב פעם אומר, אני אגיד את זה כל פעם, לא מפחד, אבל כמה בחורים יכולים לתרום את הנושא, את הנושאים האלה שגיעים בבית המלא הזמנים, כל אחד בבית. ודאי שההורים הם המרכז של הבית, נשים של הבית, אבל כל אחד, גם ילדים, המון ילדים, המון בחורים קובעים את האווירה בבית. יש לי על זה, לא יודע כמה סיפורים, זה פשוט, כל בית יש סיפורים על זה, פשוט וברור. כל אחד, את חלקו בעניין, כל אחד בונה בסמי קדוש אצלו בבית. אצלו בלב, אצלו בבית. אצלו זה שם כבוד. כבוד, כל דבר מי שרוצה יעשו פעמים מקוי מועס מסמי קדוש. מסמי קדוש, ובכל אוי כול אוי אוי מרקו וויד, סוף נחם, ולכו וויד יהיה בסויכו, והבזוי מכבוידו, אין סופה מקוי מועס. משכן כבוידךו. מסמי קדוש זה כל כולו כבוד. מה זה כבוד? הערכה, כבוד. כבוד לקודש ברוך הוא, כבוד לכל מצווה, בסמי קדוש כולו אומר כבוד, השומרים, כן, כבוד, אומרים מסביב, כן, יש כל מיני תפקידים של לווים, כבוד. אפילו עמדו, כן, הבאורים כבדו השם, כל המושג בסמי קדוש זה כבוד, בית של המלך, כל אחד להרגיש בלב שלו, בבית שלו, בית של המלך, בונים שכינו ביניהם, בונים בית, כל אחד שבונה בית בונה מקום לשכינו, וכל אחד הוא בנפש החיים, כל אחד הוא כנגד המשכון, והלב שלו קודש הקדושים. אז תחשוב, כל אחד אמור להיות משכן השכינה, שהקדוש ברוך הוא ישרה בתוכו, בתוך כל אחד ואחד. הנושא הראשון, כבוד. כבוד זה אומר לכבד כל אחד. איך אבל שאין 10 שעות על כל נושא, אבל את המושגים מוכרים, לכן רק נעשה עכשיו איזו תמונה כללית, וזהו. כבוד לכל אחד. איזה כיף לכבד אנשים. זה פשוט כיף לכבד אנשים. דבר יפה לאנשים. השני פתאום שמח, השני מקבל תשומת לב, לכבד אנשים. איזה עצוב, לזלזל באנשים. בגללך שהיא נפגע, בגללו השני נפגע, השני נעלב, השני בוכה, מרגיש כלום, השני נופל, איזה חיים זה שהשני נפגע בגללך, איזה חיים זה? הוא הולך עצוב, מי יודע כמה ירידה רוחנית תהיה לו, אם זה בתוך מקום, בתוך מוסד, בתוך ישיבה, פגע בו, איזה פחד! מה זה לכבד? מה זה עושה? מה עושה מילה אחת טובה למישהו? לכבד? אנשים היום צריכים כבוד בצורה רצינית מאוד, כי גם זמננו, טוב, אולי שמי יעזור, אולי זה הנושא מחר, אולי שמי יעזור בקו, אבל בסתום, אז אין יותר פרטים בעניין בסוגיה של כבוד בזמננו. בכל אופן, למה יעשה? כבוד, לכבד כל אחד,
ופה זה מאוד נוגע גם לכל מושג של שלום בית. שלום בית זה נוגע לכל אחד ואחד. כבוד, כבוד, נגיע בחור הביתה, מכבד כל אחד, מדבר יפה לכל אחד. כתוב בכנס שולחן אורך שעיקר הכבוד זה בדיבור. יש המון המון צורות, בדיבור, בדיבור. איזה מעלה זאת, אומר מילה טובה למישהו, מכבד, מדבר יפה. ויש טוענים שליצוק על מישהו זה יותר מבזות או שלהרביץ לו. שמילים יותר פוגעות ממכות, וזה גם, כן, מסתובב זה ככה, יש כמה תובנות, תלוי איזה מילים, איזה מכות, כן, מי המדבר, מי המכה, אבל הכל לפי המבייש הנסבייש, אבל מה יש כן, מילים, מילים פוגעות בנפש, מילים פוגעות בנפש, מכות, לא, תלוי איזה צורה, יש זמנים ש... זמנים ועיתויים שהמכות פוגעות רוב בנפש, אבל למה יש כן, מכות בדרך כלל, זה, כן, על הגוף החיצוני, אבל מילים זה בנפש, מילים בנפש, זה אסור מרע, כבוד, כבוד, איך בונים בית? כבוד, מלא כבוד, כולו אומר כבוד, כולו אומר כבוד, נכבודוס, נכבודוס. זה קשור גם לכל, ללבוש, להליכות, כבוד, כבוד. ויש פה משהו עמוק מאוד, שהרבה פעמים כבוד נוגע להרבה אנשים שיוצאים החוצה, יוצאים החוצה, אז יוצאים מכובד, לא יוצאים ככה לרחוב וכו'. וזה נכון, זה נכון. יש מדים של רחוב, יש מדים של בית, יש מדים של שינה. אמור להיות, כן? כן. אז למה יישא, כן, יש הרבה הרבה סוגים של צורות הפעלה נמצא. אבל הנושא הגדול פה זה הכבוד פרטי, שם בפנים. גם בתוך הבית. אני אומר עכשיו צריכים לישון עם כל החליפה ועם עניבה. לא, ממש לא. כל אחד לפי הכבוד שלו. אבל למה יישא? לא, אבל כבוד. גם בסתר. גם בסתר נכבודוס. נגיד דוגמה קטנה, קטנה ממש, בנושא האכילה. אחד הנושאים הכי הכי חזקים בכבוד זה האכילה. אדם נקרא בכוסו, כסו וכעסו. דיברנו על זה פעם, שגם כשכוסו נשפח על כיסו, כמה כעסו. אבל למה יישא? בצורה של האוכל, שם זה מבחן, וואי, זה מבחן. מבחן החיים זה האוכל, בפרט בדורנו הרעב. אז האוכל זה הנושא, זה עוד הרבה נושאים בזה, אבל בעיקר הנושא של הכבוד, כבוד, לאכול יפה, נקי מסודר. לפעמים מגיעים אורחים, נמצאים אנשים זרים, אז ברוך השם, כולם עדינים בצורה שאי אפשר לתאר, ואחרי זה מתפרץ. אבל למה יישא? אבל כשלא נמצאים, צא לבד, צא לבד, צא הבית לבד, אין זמן עכשיו לתאר תיאורים, אבל כל אחד מבין לבד את מה יכול להיות. צא לבד הבית, עם הצלחת, ואין לו מזמן. אין לו מזלג, אין לו כלי עבודה. אז אם זה היה אורחי נצאי פה, הוא לא יאכל, בחיים הוא לא יאכל. חכה למזלג, הכל יתייבש, יתקרר, ואין, בלי מזלג, אין לו שם, מזלג לא אוכלים. אבל אם אין אורחים, ולא אביד את דעשו, ויש לו צלחת, וצל לבד, אז מבינים שיש אפשרויות לטפל בעניין? כן, אני מדבר על מזלג טבעי שיכול להיות בחמש שיניים של ביד או וכו', אבל למה יעשה? למה יעשה מסתדרים בעניינים? אני לא אומר עכשיו להדרכה מה לעשות כשאין מזלג, אבל למה יעשה להישאר מכובד? תמיד להישאר מכובד. מכובד. הצן זה רבה בצעדת המוות, כשרצו לתוך גרמניה, ומתו אלפי יהודים, בצעדת המוות בצמה. בצעדת המוות, הדבר המפורסם בסוף השואה, שגרמנים ראו שמתחילים להפסיד, התחילו להריץ יהודים לתוך הרי גרמניה. אלפי יהודים רצו, ומקבוצות של אלפי יהודים נשארו רק כמה מאות בסוף. אי אפשר לתאר את הצעת המוות, זה ידעו הצעת המוות של עצמה. עצמה בעיקר זה היה נושא עצמה. שם זה היה גם מעל הטבע. לפי חז"ל, לפי הימים שחז"ל, אי אפשר לחיות כבר בזמן בלי לאכול. השואה כיפשו אותו שבועות שלמות. שבועות שלמים לא אכלו ולא שתו, כיפשו אותו עם מה. קיצור, אחד הפעמים שם הם רצו שם, הצידו אותם, ופתאום הוא רצה שלולית. שלולית שמי שופכים כאלה, מים ממש לא, אז פשוט מרוב צמא, לא שייך צד שני. נפלו חלק, ממש נפלו על השלולית והתנפלו ונפלו על השלולית, התחילו לשתות. מצד זה רבי צעק להם, גם היה צמא וגם היה נראה, יש תמונות, פחד פחדים. לא לשתות, לא לשתות. אז חלק צעקו זה לא בריא, וחלק מתו. חלק מתו, שתו מזה ומיד, זה היה מים מאוד מאוד לא טובים, מיד מתו מזה הרבה. אבל הוא צריך משהו אחר, תשמעו על הכבוד, כך הוא צעק להם. צלם מנויקים, צלם מנויקים, תשמעו על הכבוד שלכם. אל תבזבו עצמכם. זה היה הצעקה של הצד זה רבי. שמעו על הכבוד שלכם. הרבה שמעו בקולו, כמובן, לפעתי מנס אחר כך שהיה עם המים, שאחרי זה פתאום גילו מים נקיים, כשבלילה חנו שם והתחילו לחפור לפי ההוראות של הרבי, חפרו, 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 פתאום התחיל מים האדמה, דברים מפורסמים וכו'. כבוד, זה הנושא הראשון. כבוד, כבוד, נכבוד, בונים בית כבוד, כל אחד בלבוב עם שכן נבנה. יהודי יקר, אתה רוצה שהמשיח יבוא, אתה רוצה שבמים שם מקדוש, תחדיר לעצמך, אתה מכובד, אתה מכובד. והמון ועדים מסורו בנושא הזה, רק נזכיר משהו קטן, שהמון המון מראה מקוימויס, שהיסוד של חומה מסעים מקדוש, זה היה חוסר כבוד. חוסר כבוד של האדם, שהרגישו מושפלים, אם זה במרגלים שם, שהרגישו חגובים, ואם זה שם אנבסונוסוי, שם מגמורה,
ועוד, ועוד, ועוד המון מה מקום מויס שירדו, ירדו, הרגישו לו, הרגישו לו מכובדים, והחפציים תפוסם בחלק שני בשביל הסלו שויים, שזה היה חטא מרגלים, שלא היה מספיק מכובדים, לא החזיקו מעצמם, היו אתם משבעים לארץ ישראל, אנחנו לא חשובים, אנחנו לא חשובים. זה החורבן הגדול, והרבה טוענים שזה הנובי הראשון, ההפטרה הראשונה בפורענות, כן? יש שלוש הפטרות של פורענות, דברי, שימו וחזון. דברי לשמור על הפה, שימו לשמור על האוזניים, חזון לשמור על העיניים. עכשיו אנחנו ערב שבת חזון, אז הרבה מביאים מה בדברי, שזה יום פרק א', מה היה הפורענות הראשונה? אז כמה פירושים, אחד הפירושים, מה שמע לרבי ארנובי, אל תוי מהנער אונויכי, אל תוי מהנער אונויכי, זה הפורענות הראשונה, זה הפורענות, נער אונויכי, מי אני? ירדה קומת האדם, הפחות השיבות, וזה אחד הנושאים בזמננו, החשיבות, החשיבות של האדם. מזכיר גם את מה שאומר שם במחי הסמולק, שם ההפתעה של זוכר, כן, ששמול הנובי אומר, לשאול המלך, אומר לו, כן, שהוא שמע בכל עם, אם קוטון אתו בעיניכו, רוי שיפתי ישראל אתו, רוי שיפתי ישראל אתו. וזה ברוך מה שאמר, כמה גדולי ישראל הפסדנו, שלא שמעו את הצעקה, אל תמה נער נויכי. כמה גדולי ישראל הפסדנו, בגלל שלא שמעו את הצעקה הזאת. אתה גדול, אתה חשוב. עד כדי כך, וזה הרב הוכטפוך גם מביא שם בלקט רשימס, בדברים המפחידים שהוא כותב על לימות המשיח וכו', ושם הוא כותב את החזן המפורסם, שהמשיח יבוא מה הוא יעשה, המשיח יבוא, הוא יהיה מגביה קומתו וקומת בני דורו. מה התפקיד של המשיח יהיה? לרומם, לרומם, כתיסו אסרויש, לרומם את הבני אדם, לרומם, החשיבות, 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 הכבוד, הכבוד. בית חייב להיות מלא מלא כבוד. הלאה, סוד שני. סוד שני שעליו ראו לדבר ממש בארוכה מאוד, בפרט בסוף זמן, אבל נזכיר אותו עכשיו, נזכיר אותו עכשיו בתוך, אפילו בתור סעיף לנושא הראשון. וואי, ממש, מי צריך לדבר על זה? ויידים מבילים, מראה מקוימו יסווה, חזלים, וסיפורים, סיפורים, והמון המון תובנות בעניין. הנושא נקרא כיבוד אבוהם, כיבוד אבוהם, זה מעיקרי היהדות. יודעים את הירושלמי שכותב על זה בפתחת פיה, שהיא מן החמורה שבחמורות, כך אומר הירושלמי, מצוות כיבוד אבוהם, החמורה שבחמורות, חמורה שבחמורות, כיבוד אבוהם, נמצא בצד ימין של הלוחס, בחלק של בנות הנמוקוי, ומה זה קשור עם מסמי קדוש? מהרבה סיבות, אחד הדברים, כמו בקידושין, בזמן שאדם מכבד אביו ואמו, אומר הקדוש ברוך הוא, יופי אוסיסי, דרתי ביניהם, מפורש בגמורה, שדרתי ביניהם, זה לפי כיבוד אבוהם. לפי כיבוד אבוהם, ככה דרתי ביניהם. טוב, הרבה טוענים שעבוד כפי שהמשיח יבוא זה כיבוד אבוהם, ככה בגולוס אדוהים, והכוח של אדוהים זה כוח של הכיבודיו של איסוף, ולכן זה צריך לבטל. עד שיגמרנו לעשות של כיבודיו, ואם אנחנו נכבד כראוי, זה יוריד את הכוח שלו, ואז מתגלים וכולי, הרבה הסבירו, עד כדי כך. עכשיו, שטיינמן טען שמה שבדורות האחרונים מאריכים ימים הרבה יותר מדורות קודמים, כדי שיהיה יותר אפשרות לילדים לקיים כיבוד אבוהם. לכן מאריכים זמננו הרבה יותר כדי. ואז אחד יגיע לשטיינמן בזקנותו ממש, הוא אמר, כל החיים שלי נתתי לילדים, הרבה, ועכשיו הם צריכים לתת לי, אני לא יכול לזוז, לא יכול זה, בין לטפל בי. אז אמר לו, עם הגאויניס, עם החריפות שלו, עם הצדקות שלו, עם המתיקות שלו, אז הוא אמר לו מיד, מה אתה חושב? שעכשיו, עד עכשיו, נתת להם, שהם נותנים לך? מה פתאום? עכשיו התחלת לתת להם. עכשיו התחלת לתת להם. מאותו רגע שזיקית אותם מטפל בך, התחלת לתת להם. כי אין לך יותר מה לתת לילדים, מאשר לך בית ההורים. אין לך נתניה יותר גדול לזאת, כי מה הילדים זוכים? מה, אדם לא חולה מה הוא זוכה, מכבד את ההורים. וחבל שתי זמן לדבר על זה, צריכים להגדיל את זה ממש שיחה מיוחדת לדבר על כיבוד אבוהם. הרבה גם פטנטים מכוסים את זה, וכל מיני שאלות טכניות, זה נושא ענק, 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 אבל בעיקר, בעיקר את החשיבות, כיבוד אבוהם. כיבוד אבוהם זה לא איזה אבוהם, זה אבא ואמא, כן? אבא אחד שעמד קידושין מהישיבה, הגיע הביתה, וכך אמא שלו, פתאום, אמא, זה את מקידושין? כאילו, זה משל או, משל אים, האים, האים של שמה זה אימא? אני אומר, אימא דרב דרפון, אימא דרב. כן, לקרוא שזה אבא ואימא, כל אחד, מה שמשמעים, קבעו לו זה ההורים שלו, כיבוד אבוהם. מלא נושאים, הדיבור בכבוד, איזה מוירו, איזה כיבוד, כתוב הספרים, מלא מלא ספרים שעצרו על זה, וזה מביא על הרעיין הסגולה שבעניין, הסגולה שבעניין היא מביא על הרעיין ממש. ואחר כך יש טען שכל מה שהגיע למה שהוא הגיע, זה מכיבוד אבוהם, ככה זו איש,
צעק שבאותו מעמד שהיה אז, כן, בחרדס קודש, שהוא אמר, כיבוד אבוהם, כשאותו ילד שאל אותו, איך הרב הגיע, איך נמחה זוניש, איך נמחה זוניש, ואז הוא אמר, כיבוד אבוהם, כל הטקס שהיה שם, כיבוד אבוהם, כיבוד אבוהם, לכבד את ההורים, לכבד, וזמין, זה זמין בידינו, זמין בידינו, כל אחד כמה שזוכה, לכבד את ההורים, לדבר, תן להם נחת, שמח אותם, וכל החיים לפי זה, לוותר על דברים, דברים שההורים דואגים, אז לא עושים, דברים שלא לא מורשים, אז לא עושים, השיקול היחיד לשמח את ההורים, לשמח את ההורים. פעמים בין הזמנים, נמצאים ההורים יותר, כמה צריכים לחשוב על זה, איך עושים שיהיה טוב, כל אחד מכיר את ההורים שלו, מה הם אוהבים, מה הם לא אוהבים, רוצים, מה רוצים שיהיה, מה שלא רוצים שיהיה. וכתוב הספרים גם, בקדמוני כבר, חיות דום, קיצור שלום, חברות, אין יותר כיבוד אבוהם מאשר שהבנים הולכים בדרך טובה. שההורים רואים את הילדים, שטגן רציני, פה זה סוגיה, לא עכשיו עדיי, לא עכשיו עדיי, צריך לדבר עם ההורים יותר, לא עם הבחורים, אבל גם הבחורים צריך שיהיה טקט מסוים בעניין, הבחורים יותר טקט לבחורים, יותר, יותר קצת. שההורים מצפים הרבה פעמים מהבחורים שיעשו שתי השטגנים לזמנים. מה? אנחנו שמענו עליכם שאתם בחורים טובים וכל הזמן הוא מדבר איתו ומה השטגן? ואתה בן הזמנים לבוא, נו, איפה השטגן? אדם לא פתח ספר כמעט, דיכאון. אז אבא רוצה לראות סוף סוף לראות את השטגן שלו, לראות את השטגן, והבן יגיע שלו לנוח. עכשיו יבוא לישיבה באמצע הזמן. אבל בן מצבא בן חלו באים לבקר, הוא מגיע הביתה, כמעט שזה איזה מטלן, גם כמוכר, זו הצוגיה, נושא ההתעוררות בבוקר, אז גם הוא מגיע, גם הוא קם קצת מאוחר, בכל אופן יותר מאוחר מהישיבה עצמה, ובקושי רמד, למה עושה את השטגן שלו? אז פה צריכים טקט לשתיהם, לשתיהם טקט, לכל הסוגים, אבא צריך לדעת שהבן עכשיו נח, אדר רבי, בדיוק הפוך, לא ללחוץ עכשיו, תלמד, תלמד, או בן הזמנים, שולם עליכם, יש לך סדורים כבר? טוב, אתמול היה על זה התקפה, אתמול, מי שרוצה יכול לשמוע, זה היה מהכנס של האזינו, סתום יקטו את זה, הקלו אותו בטח, סתום אפשר לשמוע את זה, שם השם יעזור. על ההורים, להורים בלבד, הורים בלבד, שם היה רואה עם השם, השם יעזור. על כל הנושא הזה, מביל, מביל, השם יעזור, טוב, אז עין שום, עין שום. בכל אופן, בכל אופן, אבל גם שהבחור, הבחור עם כל הכבוד, עם כל ה... באמת, באמת כל הכבוד, הבחורים היום, מגיע להם את כל הכבוד, באמת, להפך, מי שלא מגיע לו כל הכבוד, אז מגיע לו כל הכבוד, כי אז הוא יהיה הרבה יותר טוב, ודאי, ודאי. אבל למה יעשה, בחורים היום באמת מגיע הרבה הרבה כבוד, שקועים בלימוד, עם כל הניסיונות, נפלא ביוסר, גם בחור טיפה, טיפה יותר טקט, טיפה יותר טקט. לא לבוא הביתה וכן, לא פחיק מראה עכשיו, בן הזמן אני עכשיו בחופש הבא, אני עכשיו נחו, גר כוחות, לקראת אלול, אוי ואבוי, אוי ואבוי, טקט, טיפה טקט. מה זה אומר טקט? זה אומר, סליחה לרעיונות וכל זה, אני רק רומז לזה, לא רוצה להיכנס לזה, כי אחרי זה קשה לצאת מזה, צריך לפרט יותר, אבל מגיע הביתה, פסטר מה בסלון. לא עכשיו להפריע לכולם, תשגר אנשים. תגיד מה בסלון שם, אם זה סטנדר, לא יודע, הכל. לא הרבה, 5 דקות, אבל אתה מנגן ככה, לגבורי וזה, פותח כמה ספרים שם, כי יש קושי התירוץ, קצורה אימא, כולם, אבא, בוכים התרגשות, מה קרה, אתה שקוע בלימוד הבן אדם, פותח שעות ספרים ביחד, וגמרה פתוחה, ויש מנגינות ככה, כמו מנגינות של פעם, כמו רבא, אבא נזכה בכלם, חלם, נזכה בדורות קודמים, ונפלו ביוסף, לגבורי, עושים בסלון, 5 דקות, 5 דקות, לא אפשר להגיד את זה. 5 דקות כאלה בהתחלה, מסודר לכל מיני הזמן. המסודר עד א' אלול, שיהיה ברור. שיהיה ברור, כן? עכשיו, ודאי, ודאי שמצוות תלמודי קיימת, מצוות תלמודי קיימת עם כל העוצמה, כל מיני הזמנים, כל בחור, עושה עצמו קביעות, לימוד זה לא סבל, עד הרבה. אבל כן, מבחינת הבית, להראות, להראות שאתה לומד, להראות שאתה לומד, רק אתה עכשיו פחות לומד, כי התנ"ך, בסדר, מתברר קצת, אבל שיהיה אווירה של לימוד, אווירה של לימוד. טוב, זה הרבה נפקים מיני, כן? יש אחד שלא עוזר בבית, אני לא עוזר, אני כבר בחור לא עוזר בבית. יש את המילים של גוי, מה זה? לא, יש לך שפה שם, וזה, אז סתם, טק, טק, לא צריך הרבה לעבוד, לא. להרבב, להרבב, כן? להרבב, להרבב, מגיע כמה דקות, אם אני אעזור, כמה דקות סוחב, סוחב, לסחוב דברים ש... כבדים כאלה שנתקע באנשים, שנתקע בקירות, שעושה רעש, עושה רעש, אפילו יכול לשבור משהו אחר, כן? שיעזור בצורה ש... ומה הכוונה? זה לא שקר, מה הכוונה? באמת הוא רוצה לעזור, עכשיו הוא נח, תראה שאתה רוצה, תראה שאתה רוצה. וזה שכל, שכל, שיהיה אווירה טובה, אווירה טובה בבית. טוב, זה סעיף, הסעיף השני, הנושא השני, שם המון המון לחשוב עליו כיבוד אבוהם, והרבה פעמים בישיבות, לפני שנגמר הזמן, עברו שם יורדי, יורדי סימן, הישמם נראה לי, לעבור כיבוד אבוהם, כיבוד אבוהם, לעבור על הסימן, לעבור על הסימן, עוד מושגים, עוד מסתכלים קצת, מסתכלים, יש הרבה הרבה ספרים, הרבה, יש עשרות ספרים, עשרות ספרים שיצאו בכיבוד אבוהם. משתלם, משתלם מאוד מאוד.
אז זה משתלם, זה משתלם, השכר מובטח, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, השכר משתלם. קיבו דוברים, קיבו דוברים. ואני שמח את ההורים, שמח את ההורים. טוב, זה מידי הרבה פרטים, אז כל אחד יחשוב ויחכים איך עושים את זה. איך עושים את זה? יש טוענים שלפי שמכבדים את ההורים, ככה הילדים יכבדו אותו. זה נכון, זה כתוב בחיי, התורה דרך אגב, בחיי. זה עוד נושא מאוד עמוק בסוגיה פה, לא פשוט, אבל למעשה זה משתלם. זה משתלם כי זה מחנך דורות הלאה. עוד משהו קטן, קטן מאוד להגיד בזה, שדוגמה לכולם. בפרט שבחור מגיע הביתה, מכבד את ההורים, מתנהג כראוי, דוגמה לכולם, דוגמה לכולם. עוד משהו קטן, כשהילדים רואים כמה ההורים מכבדים את ההורים שלהם, אוטומטית המון המון מכבדים אותם. המון המון הילדים מכבדים את ההורים, כי הם רואים דוגמה אישית, איך מכבדים ההורים את ההורים שלהם. במחשבה, בדיבור ובמעשה. הלאה. הנושא השלישי. הנושא השלישי, איך בונים את הבלבוי משכן נבנה, איך בונים את הבית. דבר, שמחה, שמחה, קריטי, קריטי. הדבר שיש שמחה. סמי קדוש, מי שנורא, וכולי, נורא שמחה מימיו. בראש חודש, במוסף אמרנו, תעלינו בשמחו לארצנו. ברינו, ברינו, בשמחו, כל הברכות המסעד מקדוש, הכל זה שמחה, הכל זה שמחה. שיר עשה נביאים, עד רוח קודש, כל מסעד מקדוש זה שמחה, וזה חייב ככה להיות. קדוש ברוך הוא נמצא, זה שמח. קדוש ברוך הוא נמצא, הכל פורח, זהו. קדוש ברוך הוא נותן תורה, שמחים ומאירים. שיהיה ברור, כמה שיותר קרובים לשם, יותר שמחים. מי שלא שמח, סימן שהוא פחות קרוב לשם, שיהיה ברור. עכשיו זה נושא השמחה, להרחיב בזה המון המון. בפרט עבודת השם, בפרט השמחה עבודת השם. בית חייב להיות מלא שמחה. יהודי חייב להיות תמיד שמח. כשאני יכול לסלם עובד סתם, אמרנו שהוא הפרוש, שהוא נחשב האדם המושלם, הפרוש, שמה איזה 20 פעם מוזכר שהוא שמח. צער אותו על פניו, ועוד מלא מלא, מלא, בכל הספרים, כשמגדירים את האדם הגדול, מלא מלא, מלא, מלא שמחה. מלא שמחה, קודם על זה כמה פעמים, וכו'. שהשור עם פרק יוטט בכלל מה שהולך שמה, ואורך צדיק עם שער השמחים, מה וילראי, בפרט, הקטע של קרש שם, תפרס הנשומה. תפרס הנשומה, אפשר השמחה שפתאום קטע תפרס הנשומה שם, איזה מילים, איזה מילים. שאנחנו רוח הצדיק, מילים מהשמיים שפתאום, הוא מדבר שם מרוב השמחה, השמחה, השמחה. יבדו את השם בשמחו, בוא לפעול לברינונו, ועד הרבה. הוויד העיקרית עכשיו בין המצורים זה לשמוח. מה פרוש לשמוח? זה ימי אבלות. אז ראיתי הגדרה אחת מאוד, מאוד חזקה, יש עוד הגדרות דומות לזה, זה לא הגדרה לגמרי מושלמת, אבל בענייני לא מה זה? אביילוס, בעיניו לא מה בין? שיא השמחה. לכן אפשר לעשות סיום, ערב, ערב, נשאר בערב עושים סיום, אוכלים בשר שתים יין, עם כל הדינים וההלכות בעניין, אבל מה יעשה? למה כי אין אביילוס? שמחים, שמחים עם התהיל, עד הרבה. מה שחשבו הוא כותב בסימן א', ראוי לכל ירי שמיים שיהיה מצר ודואג על חורמת המקדש. הוא אומר משנה ברורי, אבל התורה והתפילה היו בשמחה. אז זה לא איזה יתר. זה לא יתר, דיכאון עתיר דיכאון כל הזמן, דיכאון גם שמה, שדיבור הם מקל בזה. לא, לא, מאותו הסיבה שראו להיות מצר על בסמי קדוש, מאותה סיבה חייבים לשמוח עם התורה והתפילה. כמה זה בסמי קדוש? הקשר, הקשר בניסוי של השמיים. אין קשר בלי שמחה, אין כדבר, עיקר הקשר זה השמחה. שמחים הקודש ברוך הוא. עכשיו עומד תשע באב, מה צריכים להראות לו? ששמחים איתו! ששמחים עם השחריס, עם המנחה, עם המים, עם השריוצה, עם מקת המזון, עם התירה, שמחים לעבוד אותו, זה עיקר העבודה. איך הוא יחזור אלינו? שנראינו ששמחים איתו. אז גם עכשיו, יש לי היום עם כל שמחה, הנה, למה מותר לי ללמוד? מסמכי לב, למה מותר לי ללמוד? תשע באב, זה עונש נוראי שאסור ללמוד. אבל מה יעשה לפני זה מותר? למה? איפה אביילוס? פשוט וברור, שמחה ברוחניות, שמחה של אמונה, שמחה של מצווס, אין ספק בעולם. החזון איש הוכיח, החזון איש טען שהרי נבואה רק מתוך שמחה, אז הוא טען שאיכו, זה הנבואה לרמיהו הנביא, נכתב בשמחה, ככה החזון איש טען. החזון איש טען שאיכו נכתב בשמחה, כי איכו זה נבואה. איכו זה נבואה, ואין נבואה בלי שמחה. אז גם איכו נכתבת בשמחה. מה, איך זה יכול להיות? השמחה עם המלך, השמחה עם קשר. וגם יש משהו עמוק מאוד, שגם שהמלך נותן סתירה לבן שלו, לבן מבין מי נותן, ולמה נותן הוא שמח עם זה. הוא שמח עם זה, כן. הוא שמח עם הסתירה שהוא קיבל, וזה השמח עם היסורים. למה? כי מבינים כמה הסתירה בונה אותו, ומאיזה לב אוהב הסתירה ניתנת. ולכן גם המכה, גם הקור עולה עם מועד, לישבו בחוראי, גם אם זה לישבו בחוראי, אבל זה מועד, זה מועד, זה פגישה עם המלך, פגישה עם המלך, ולא מתחנון, ולא מתחנון, בית אישה מאב, לא מתחנון, מועד, מה מועד? לישבו בחוראי, אם תדע מי שובר, ולמה הוא שובר, אז לא תגיד תחנון, לא תגיד תחנון, כי זה כמעט סולקים עצומה, עד הרבה, עד הרבה, מקלמים את הדין שלהם,
אבא שנותן סתירה לבן, והבן מקבל את זה, נכון? האהבה של האבא הרבה יותר חזקה עכשיו. הוא יותר אוהב את הבן עכשיו. אחרי שהבן קיבל את העונש טוב, הוא מתחנך, עד רבה, הוא משתפר. ולכן כשקיבלו את העונש, יצאו מסמידו, יצאו לגלות, אז לא רק שהקרובים יסתכלו אחד על השני, לא רק שלא, לא יסתכלו אחד על השני, אלא מאורים זה בו זה. הקרובים התחבקו אחד עם השני. ככה הגויים שבאו וראו את הקרובים, שואלים כולם, הרי לא עושים רצונו של מוקרים, הרי לא, פניהם אלא איכול. או עושים רצונו של מוקרים, פניהם של אוכיב. פה, האם יש לך אין או עושים רצונו של מוקרים יותר מזמן הגולוס? הם חטאו ופשעו. בשנייה שקיבלו את העונש. בשנייה שקיבלו את העונש, כמה משנה ועובס. קיבלו את הדין, צדיקים. צדיקים, קיבלו את הדין, באהבה, קיבלו את הדין באהבה, יצאו לגולוס. יוצאים לגולוס, שיא הצדיקים. שיא האהבה, מורים זה בוזה. יש בו חורך איתם, הולך איתם לגלות. הולך לגלות איתם, מעביר. יודעים לקבל את העונש, לקבל את העונש. זה הנושא השלישי של השמחה. הלאה, נושא הרביעי. נושא הרביעי הוא גם נושא מאוד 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 רוחני, מאוד רוחני. הנושא נקרא זריזות. זריזות. בית חייב להיות מלא זריזות. הדברים זזים, הדברים זזים. זה נקרא בירה דולקת, שמצבו מבינו. בירה דולקת זה בית מתפקד, בית מתפקד. אני אומר עכשיו כל אחד לפי אולי, לפי טכנית משקלו, לא, משקלו לא קשור לשומן, זה קשור לטיפוס כזה. זריזים, בסמי הקדוש, מלא זריזות. כהנים זריזים מהם. ושם בסוף סוכר שבילגו התעכבה, אין, נסגר. לא נשאר עבוד החודש ברוך הוא, בסמי הקדוש. למה נסגר החלון? למה? אומר רשי. גמור כבר, ורשי והמאיר המפחיד שם, המאיר היא רשי. מתחמת מלבו, שואה מלבו, שואה מלבו. אז לפי אמרה שהיא חסרה, לפי אמירי יכרה, יש לנו אמירי מיני מפחידות, שמי שמאחר, סימן שלא אכפת, הוא לא רוצה את זה, הוא לא רוצה את זה. מלא זריזוס, מלא, בית יהודי הוא בית מלא זריזוס, וישכם, כלא ויוקום, קריס נאדו, זה בית יהודי, מלא מלא זריזות. וגם בזמננו חלק מהמלחמה היום, המלחמה שהיום כל המצב מסביב, מכניס המון המון כובד האצלה, כובד האצלה, כי אופריות וחומריות גס. היום יש הרבה הרבה טונות של אצלוס, אצלוס, קשור למנוסים, אבל אצלוס. קבלים בסמיקדוש, מלא זריזוס, הכל בוער שם, בסמיקדוש, הכל בוער. אמרו פעם שבחור צעיר לא למד טוב בישיבה, אז הזהירו אותו. אם אתם מדברים שבתי ילד טוב, לא לך ישיבה ילד טובה, לא יקבלו אותך ישיבה ילד טובה. לא לך ישיבה, לא לך ישיבה. זה איום רציני, לכן הרבה השקיעו. לא, כן, לפי כמה שנים, היום קצת חלש יותר. למה? כי סליחה על הסגנון של המילים, כי זה מפקימים לי להמשך, שיש מושג כזה שהיום יש ישיבות שמקבלות כל דבר שזז. כל דבר שזז. אז אין כבר איום רציני. הם לא נלמד טוב, זז, זהו. מישהו הוסיף שבשנים האחרונות ממש, יש עוד שלב. שיש ישיבות שמקבלות גם מה שלא זז. גם מה שלא זז. זה עוד שלב כזה, שלא זז, לא זז. החוסר מס, החוסר תעסוקה, חיי סתם האלה, באחו, באחו. תן לו עכשיו איזו דיונה שמה של חול, תן לו שש זאבים בקוטב, ישות 400 שנה, זהו. בקשת המנוחה הגופנית, כל המילים שם, השורים שם בזריזוס, השורים שם שזק זועק, שכל היהודי, כל היהודי זה חיפץ הלב, וצ'וקס הנשומו. ההתלדות הפנימית, הכל בוער, זה יהודי, זה בית יהודי, מלא זריזוס! פעם קמו וסיקין, קמו עוד לפני וסיקין פעם, כמובן, אנחנו לא בדרגות האלה. יותר זריזות! איפה הצעירים שהם קושי נולדו? פעם היית אומר לבחור, אדם זקן, אתה כמו בחור צעיר, הוא השמח, היום נעלבים, אני מכיר ניסיון, היום נעלבים. אתה אומר לזקן, אני כמו בחור צעיר, אל תעליב אותי, אל תעליב אותי, אני קם, אני זז. בחוץ צריך להתיישב, אוי! מה אוי? כאילו עבר כמה מחנות, אוי! אין אפילו שיעור שלא יהיה לו. בחור כיס כזה, בקושי נולד, אוי! ואיזה זכות אומר אוי, כזה עם מקצועי כזה. כמובן בחוץ צעיר, זה יכול להעליב. עושים, ואני לא בא עכשיו להגיד נגד, יכול להיות שאין ברע, אבל מי יודע איפה זה יגיע. אז המון איחודים ואיגודים ובתי כנסיות, עושים בית שני, בית שלישי, בית רביעי, לא יודע כמה חרבו כבר, כן, לא יודע כמה בתים, כי הבחורים קיים יותר מאוחר, וקשה להם לקום, וגם אברום זה היסטוריה, והגויים עוד מעט גם, וכל מיני
פעם בחור מאוד התלהבות אמר לי פעם בחור אחד שהוא לא זה, קרקיש משם, הוא אמר לי שהוא פעל בזמן השני, אין בעיה. אז הוא התחיל להגיד לי, מי זה מוגן אברום? איזה קדוש שהוא היה, מוגן אברום! מי ידע זה הוא קשור לשמונה, מוגן אברום? קצו, דיבר על שחם גבור בלי להכיר אותו. אמרת לו, הגוין זה השני. סליחה, הגוין היה גוין אוילום. גוין, גוין, גוין אוילום. קצו, הוא מחמיא לרבנים לפי המזרון שלו. לפי המזרון, חוסר שינה, הוא מחמיא לרבנים. מה זה? בחוץ איק, עושה מניינים, מניינים. יש מניינים גאים, מוכל, מה זה, חתולים? מי זה מוכל? כבר צ'ונטים מביאים להם, כי אחרת איך יקומו? איך? סליחה, אני יודע שאתה רוצה לקרוא למישהו עם מוכל, זה בעלי חיים. אתה בא לו חתול, הוא לא יגיע, אתה בא להם איזה מאכל, אתה נמשוך אותו קילומטרים. צ'ון, לקום בחורים, צ'ון, מעניינו, מה? פעם שאלתי מישהו, איך אתה התפלל בשעת הבוקר? אז הוא אומר לי, איפה שיש קידוש? באמת, בואי נראה, זו תשובה של בעל חי. חתולים מחפשים אוכל. לפי הריח. סעירים. אמרתי לבחור פעם, סתם, לא הולך הגיוון לבני הזקנה. אם אתה עכשיו בגיל 15, 16, 17, 18, בקושי זז, אמרתי ש... סתם, תהיה זקן, לא הולך הגיוון. סתם, חבל, סתם משעמם. עכשיו לא תחיל אחרי זה לזוז. צעירים! קפוץ במיטה, מה זה? הכי עצוב זה? הכי עצוב. שיש כל מיני סיבות שפתאום הצעיר קופץ במיטה. איזה מפחיד שזה. זה הכי מפחיד, הכי מפחיד. הכי מפחיד. פתאום לא משנה, כל מיני סיבות, כל מיני סיבות, שפתאום משהו מזיז לו, יש כאלה טיולים מסוימים, יש כאלה לא יודע מה, או סתם נבנו מזה משהו, ופתאום מסיבה, פתאום הוא קם, הוא זריז, מאוד מוקדם וכו'. בסדר. כמה סיבה רוחנית בוערת אצלו. קמים מוקדם, מה זה יהודי? קמים מוקדם. ואתה קם יהודי. כמה שאתה מוקדם, לא מדי מוקדם. לכן אתה צריך לתפקד במשך היום. קמים מוקדם. נכון, יש גם מושג שני מאוחר, זה גם דבר מאוד מאוד גרוע, והרבה פעמים אצל יהודי היה מתחיל מהלילה. רוב המקרים שקשה לקום בגלל שהולכים לישון מאוחר, ושם היצור העיקרי מתחיל. כששני מאוחר, אז שתיהם בבוקר לא קמים, היצור לא צריך לקום, בחור לא יכול לקום, וזה לא פשוט, שני מאוחר, מאוד קשה לקום, מאוד קשה לקום, מה השאלה? עשו פעם באמריקה מחקר, אספו המון המון אנשים עייפים, וגילו שרובם זה מחוסר שינה, ואז חקרו חלק מהם, והתברר שרובם הלכו לישון מאוחר. טוב, מחקר גאוני. אמרתי פעם לבחור לך את המחקר, אז הוא אמר לי, תן לי לישון על זה בוקר. רוצה להקל את זה, להקל את זה. תענוג של החיים, קופצים מהמיטה. דרך אגב, הזמן הכי יפה ביום זה הבוקר מוקדם, מה השאלה בכלל? שם כתבו הרבה גדול ישראל, שם כתבו את החידוש, שם הקצוי, שם הריבון שפיישטיין, שם מלא. שם לפנות בוקר, רב ליאשים, שם לפנות בוקר, שם עשו את הבוקר מוקדם, שם את השטגן האדיר שלהם. זה הזמן הכי במשך היום, תקט, רגוע, הכל נקי, הבוקר. כן, נפלו ביויסר, לקום מוקדם, תענוגי אוי לו מה זה, לקום מוקדם. נכון, באמת אין אוכל עמי, אם הוא חושב מוכר בלילה, הוא לא יכול לזוז. מה פשוט, זה צדיק גמור, כן, יותר גמור מצדיק. הוא לא יכול לזוז, באמת, שחשוב על זה קודם. תתו בספרים על הפסוק, עצל, עמתי תשכב, לא שתקום כבר, עצל, עמתי תשכב. אתה כבר תלך לישון. היצרור הוא גאון, הוא משקיע בלילה, כל יום תעסוקה אחרת. כן, יש כאלה, כל אלה בסיבה אחרת. כל אלה מלחמה חדשה. יום אחד הוא ראה ספר מתח, שב שם קראת מאוחר בלילה, יום אחד מדבר איתו, יום אחד הוא חינך אנשים, זה גם הוא קורא בלילות. פתאום הוא מתפקח עם מישהו השקופה, הוא התחיל לחנך אותו. שתי עייפים, מחנכים אחד השני, זאת אומרת, השקופה עייפה ביותר יצא שם. כן, כמובן שאף אחד לא התשכנע מכלום, שתי צרודים עייפים, נפלו למיטות, זה הכל. צריך לראות כל לילה מתחדש. כל לילה יצא רואים מתחדש עם סיפור אחר. אני אזהר, לשמור חזק בלילה, כדי שהבוקר יהיה כראוי. זהו, זריזוס. בית ומלא זריזוס. זה בסמי קדוש. בסמי קדוש היה מקום חי, מקום חי. הכל היה זריז, הכל היה זריז. אז כדי כשכוהנים זריזים, שאפילו אין להם שבוס המקדוש. אין להם שבוס, למה? כי מרוב הזריזות שלהם. זריזות של יראת שמיים. אז לא צריכים אפילו את הכנס שהדרבון הוא שם. הלאה. החשק, זריזות, כל הבית, זריז, באים, הולכים, עושים, זה לא סתירה לנו חסן נפש, שאולי בכלל עד רבי, זה ביחד עם זה. הלאה, מהר, הנושא החמישי נקרא חסד, חסד וחסד וחסד. וסמיד זה שכתוב בחזל, שהחלונות האלו בחוץ, הם פתוחים בחוצה, כי זה מאיר לכולם, חסד. בכלל בסמיד זה שם חסד, זה הולך ביחד, משהו מעביל, משהו אחד מאוד חשוב, זה ממש הפחיל לקרוא את זה. אבס חסד מביא את המדרש הזה, אבס חסד בחפוץ חיים. הוא אומר שמה,
שכתוב על כמה תנועים, תנועים שהלכו אליי בסמי קדוש, ראו את החורבן, ראו את החורבן, ואחד מהם היה מצר, מצר מאוד, מצר מאוד. ואז אמר לו אחד, בשואר, שם, אז הוא אומר לו, בני, אל ירא לכו. הוא אומר, אין קורבונס, אין כלום. בני, אל ירא לכו. יש לנו כפורה אחרס כמויסו. ואיזו היא? גמולוס חסודים. מביל. שלמה חפץ זבחתי, חסד, חופצתי ולא זבח. מביל על הרעין. בני, אל ירא לכו. חורבה מסמי קדוש, אל ירא לכו. למה? יש משהו. חסד, חסד. מן הגמורה בסנהדרין שמה, כמעשה יוצא בחבל המשיח, חבל המשיח, מה זה חבל המשיח? חשי אומר שחיל העכו מבא לירושלים. אז לא כמו פעם שצריכים לחכות לסוסים שיבואו עם כידונים כאלה של פעם, רומחים של רומאים. לא, לא, לא. חיל העכו זה יכול להיות גם בצורה של כל מיני פצצות שמגיעות לחז שלום, לירושלים זה גם חלק מחבל המשיח. ואיך נצלים מזה? יעשה יותר גמילות חסודים. גמילות חסודים, לרבות חסד. זה בית בישראל, וואי. נדבר על זה עכשיו כל הלילה. אבל צריך חסד, אז לכן, כן, שיכולו לבחר לתפקד. כמה, כמה עיצות וכמה תובנות, הבית מלא חסד. עכשיו, לא רק לאחרים, לא רק לאחרים, לא רק גמחים לשכנים, אלא גמח גם לשכנים של השכנים. מי זה הילדים שלו? הוא עצמו, כן? בתוך הבית, בתוך הבית. רק לאיטיב, רק לאיטיב כל הזמן. זה בית יהודי, רק לאיטיב חסד בתוך הבית. כל הזמן לחשוב על השני, כל הזמן לחשוב על השני. אז הוא שותה כי השני יושן. אז כל דבר, לא להפריע לשני, לא להציק לאף אחד, רק להיטיב, רק להיטיב. מה זה בית בישראל? רק להיטיב, להיטיב, להיטיב. ולמה אתה מקים את הבית שלו? שיהיה למי להיטיב. למה אתה משמח? נולד לו ילד, למה הוא שמח? מה השמחה? מה השמחה נולד ילד? מה השמחה? להפך, זה הרבה הוצאות עכשיו, ולא רק הוצאות, יש גם איזשהו משך חיים, ברוך השם, כן? הרבה, הרבה לא פשוט כל אחד מה, כן, ברוך השם. עד שהנחת הרום הגיע, לא פשוט, צער גידול בונים ועוד. אז מה השמחה? מה השמחה של הדלת? יש מלא דברים בחזל, כן? אחד הדברים העיקריים, כי יש לעוד אחד לתת לו. יש עוד מישהו להיטיב לו. עוד מישהו להיטיב לו. ברוך השם, נולד עוד מישהו להיטיב לו. מקימים בית, שיהיה להיטיב. להיטיב, ובגיל צעיר. מגיל צעיר בחורים להתחנך. להיטיב, להיטיב. הבסמדש, הבסמדש של ה... הבסמדש של ה... של ה... של החדר אוכל, והבסדר של הפנימיה, רק להיטיב, לא להזיק, ולא להציק, ולא להפריע, ולא להעליב, ולא לבייש, רק להיטיב, להיטיב. ופה להיטיב כמובן, שהליטיב מגיע בשמחה, אז זה מאור פנים, כמו שאני אומרת, זה עיקר עיקרים, מאור פנים, מאור פנים. כמה שיותר, לתת ולתת ולתת, לתת, אפילו לחשבון דברים, לפעמים לנוח, לפעמים קשה, לא משנה, מיד, נותנים ונותנים, נותנים, זה החיים, זה החיים לתת, בשמחה, שווה פי מיליון. עושים את זה בשמחה, מגיעים לדרגות גבוהות ביותר, וידוע הרי שהרי הקדוש, שיורצה איתו ברגעים אלה, זה היורצה שהרי הקדוש, כידוע, שכל מה שהוא הגיע למה שהוא הגיע, בזכות שהיה שמח הרבה, עשה את המצוות, ככה מביא החרדים, בהתחלה בהקדמה למצוות, תנאי חמישי אולי, תנאי חמישי, אני זוכר משהו כזה, שהשמחה במצוות, השמחה במצוות, זה השכר שבלי סוף, לא רק שכר בלי סוף, אלא מגיעים לדרגות גבוהות ביותר, והרי הקדוש הגיע למה שהגיע, בזכות השמחה שהיה שמח הרבה הרבה, עשה את המצוות. חסד, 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 אחד מגדולי ישראל, שהיה גאון עולם, והיה חיבר ספרים, והיה מה שנקרא אולי גם אבא שקודם נהגוי לו, תקופות מאוד צהרות בעם ישראל. הוא אמר משפט מאוד חריף בסוף ימיו, צריכים להבין טוב מה שהוא אמר, צריכים להבין טוב, להיזהר. אני לא אגיד את המשפט שהוא אמר בשלמות, שלא, כי חלק טועים מהמשפט שהוא אמר, הוא אמר משפט נויו, הוא אמר משפט, והיה גאון עולם, חיבר ספרים, היה ממש מנהיג של עם ישראל, מנהיג של עם ישראל, תקופה חזקה, בתקופה מאוד קשה וכואבת. והוא אמר, בסוף ימיו הוא אמר, שהוא גם עשה כמובן בחסד, להרנין לב וכולי, מה שהוא עשה עם חסד, זה פחד, סיפורים על המפחידים ממש, ואז הוא אמר בסוף ימיו, מי יודע אם, טוב, היה לו משפט כזה קצת חריף, קצת מסוכן, כן, שכאילו יותר משהו למד, יותר מהכל שווה המצוות שהוא עשה ושל החסד, שהוא שימח את האלמנות וכולי וכולי, זה יותר מכל התורה, זה לא צריך לשמוע כלום, מדי שתורה זה מעל הכל חד משמעי, חד משמעי, אבל הוא התכוון להדגיש כמה החסד, הוא אומר שהחסד שהוא עשה, הוא דגיש בסוף ימיו, הוא דיבר על זה, על החסדים שהוא עשה, להיטיב לשני, להיטיב לשני. מי זה היה? חיים מויזר. חיים מויזר. והיורצייט גם היום, כן? מחר זה יורצייט, הרי הקדוש, חיים מויזר ועוד, כן? בכל אופן, חיים מויזר אומר בסוף ימיו, שהחסד שהוא עשה, יש סיפורים מבילים, אף שחב, אהב לספר סיפורים מבילים על הגאונס שלו, ועל החסד שלו, ועל החסד שלו. לעזור לשני, להיטיב לשני,
לשמח את השני, לעודד את השני, להעיר פנים לשני, זה בית, זה בית. והרבה פעמים בחור יכול להגיע הביתה, לפעמים ההורים קשה להם, כל מיני דברים, ובחור יכול ברגעים לשמח את כל הבית. לפעמים חד השלום, חד השלום, ההפך. ההפך, לא להתלונן, לא אווירה של קוטריות. חם פה, קר פה, אין מה לאכול. כן, יש כאלה פותחים את המקרר בבין הזמן עם ממוצע, 400 פעם ביום, משהו כזה, משהו כזה, אולי הגיע אוכל מצד השני, כן? הוא מקרר עם איזה 30 סירים, אין מה לאכול בבית הזה, בום, כאילו הבית ההוא כן, כל הבתים וכולי. להיות טוב, להיות נחמד, אווירה שמחה. אווירה שמחה, חסד, חסד, מחמאות, מחמאות, אבל עוד פעם, טוב, זה ארוך מדי, זהו. מחמאות, אבל רק דבר אחד, נמתקת, נמתקת. מתי ואיך ואיפה, כן? לא להחמיא בלי קשר, כי אז זה יכול להעליב גם. להחמיא לפי המצב, לפי הנתונים, כן, טקט, שהשכל והמציאות והפה יהיו משולבים לזמן. כן, זה נקרא טקט, זהו. להחמיא, להחמיא לקטן. וכל הגילאים, כל הגילאים צריכים מחמאות, כל הגילאים. שיהיה ברור, כולם, כמובן, אתם אומרים, אמא, את מתנהגת יפה, כמובן, ולא, כן, אבא, אתה משתפר, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אפילו לא בצחוק. מחמאות, מחמאות, נפלא מאוד, אבל גם זה נמתק, אתה אוכל, אם הכינה לך עד בוקר, והכינה לך אוכל שאתה אוהב, פעם היא חשבה שאתה אוהב, זה לא משנה, הכינה לך, תודה, מה, לא להתלונן, לא אוהב את זה, מגיע כל מיני מילים כאלה, אוי ואבוי, מבשלים לך בוקר שלם, כי אתה אוהב משהו מסוים. ולחמיא, כבר אתה אוכל תחמיא, ולא לחמיא על הלחם, על המלח, הדברים שקנו את זה. גם שם צריכים להחמיא, הוא שסחב לך את זה, אבל תחמיא בעיקר דברים שאין. אני חייב את המרשם של הלחם, איזה לחם מדהים. כן, טק, טק, על מה להחמיא? על מה להחמיא? זה בית, מלא חסד. מלא חסד, מלא להיטיב. מלא להיטיב, זה בית, זה בית. כך בונים בסמי קדוש, כך בונים בסמי קדוש. עכשיו הנושא השישי הוא מאוד מאוד עדין, מאוד מאוד עדין. נזכיר אותו ממש, ממש, נזכיר אותו ואז נגיע מהר לשביעי, בשביעי נזכיר כמה פרטים ונרוץ עליו וזהו. הנושא השישי נקרא צניעות. נקרא צניעות. זה נושא מאוד מאוד רחב, מאוד רחב. ולאו דווקא שאנשים רגילים להגיד צניעות, אבל גם כפשוטו. אין כזה מושג בית יהודי בלי צניעות. נקודה, נקודה. ויש פה הרבה דברים, הרבה נקודות, לא כאן המקום והזמן, יש הרבה דברים שלא נזהרים, לא נזהרים. אולי ימים חמים יותר וכו'. אז כמובן לא מדובר כאן לזמן ציבור חרדי, ציבור טוב, ברוך השם, כמובן. אבל לפי בתוך הבית, מקילים פה שם, ולדעת יש גם בית. בית שלא כולם, לא כולם מצאים גם אותו גיל גם, ואולי אותו סוג, יש אחים, יש אחיות, וכו' וכו'. צריכים להיזהר, צריכים להיזהר יותר, צריכים להיזהר יותר. אני אומר לכם הרבה הרבה, פה שם טיפולים בעניין, צריכים להיזהר יותר, צריכים להיזהר יותר. וגם בזה גם אפשר גם רק בעדינות, רק בעדינות, גם לפעמים לעורר את זה, לעורר את זה, להעיר בעדינות, בעדינות, זה נושא מאוד עדין. להעיר בעדינות, עדינות לא במצוח בזום, מתחיל לסוף איזה משהו מתוך הבית, כן? זה לצעוק שם, כן? אבל פשוט בעדינות, בעדינות, כן? הוא עצמו, גם בעצמו, גם מאחרים, הצניות, אווירה של צניות. צניות זה גם פשטות, גם אומר פשטות, בלי פרסומת, בלי בלגן. זה עוד נושא, גם כמובן שזה הבסיס של הצניות. עולם פנימי, עולם פנימי נקי וטוב, והצניע הלכס, והשם אלוקיך. אתם מסמידו שהיה מלא מלא צניות, גם כפשוטו, המשכן המחוסה, כקהלו צנועו, קודש קודושים, הכל לפני ולפנים, פנימו, פנימו, וזה בסמלך פנימו, צניות, זה בפנים, בפנים. כל בסדר זה הצנוע, צנוע. התורה נקרא כלי צנוע, כלי צנוע, כמו בטיינית שמה. כלי צנוע, כלי צנוע. בסדר יש מלא מלא עם צניות. צניות, פנימיות, מוסתר, מוסתר, מוסתר. המשכון, היה קרשים, צפים זהב, ולא ראו את זה בכלל. כאן הם חוסי מיריות, אז למה צריך את זה? למה צריך את זה? בפנים, בפנים. ולמה אהרון היה בפנים מזהב? מלך חיצוני, בפנים, לא ראו אותו בכלל. היה עץ וזהב, בפנים, בפנים. כי כל המסביד הזה בפנים, בפנים. יקרו מפנינים, מפנינים, לפני ולפנים, לפני ולפנים. וגם וגם לדעת, שיהיה ברור, שיהיה ברור, שהחפשה דיברו אותה על הסנושים, איזה גובה לעשות על הסנושים, אז הוא אמר שהדבר היחיד שכתוב בחזל, בתורה, שחשבוך הוא ברוח מאיתנו, זה החוסר צניות. ולכן מקפדים, מקפדים שזה יהיה מעודר מאוד, מעודר מאוד, שנאמר, ורוא בכו, ערב הסדרות, ושום מאחריך. חוסר צניות מגרש את השכין יותר מהכל כך המצרים אמר. אז אם רוצים שהשכין תחזור, רוצים לסמי קדוש, צניות. רוצים לסמי צניות, וכאן, אני מעדיף לשתוק, אבל הציבור הקדוש שנמצא פה, אנחנו צריכים היום לא רק להיות צנועים מדין צניות פרט שלנו, אלא מדין קצת, השם יעזור, השם יעזור, אבל מעט מן האור, דוחה הרבה מן החושך, יותר לאזן את החוסר צניות המפחיד והמשווה שיש בעולם היום.
קשה לדבר, קשה לדבר, זה פחד פחודים, זה פחד פחודים, ממש, אי אפשר ממש להוציא את האף החוצה, זה נקרא, ממש, ממש, זה מפחיד, זה מפחיד, זה מפחיד. זה מפחיד, וגם זה הגיע לגיל יותר צעיר, מה שלא היה בשנים קודמות, לא היה בשנים קודמות, זה הגיע לגיל יותר צעיר, והדברים יותר בגסות, יותר בפראות, זה מפחיד, מפחיד, כמובן שהרחוב, הרחוב חייב לרדת כל הזמן, מה הם רואים, מה הם שומעים כל הזמן, הרחוב חייב להתערדר בלי הפסק, לא יכול להיות שלא, מי שלא שומר על עצמו, ומה הוא חי שם, כל הזמן שבעולם, וזה מסכנים הכי נועד טועים, ואחד הדברים הכי רציניים, שבזה נופלים, מתרסקים, חוסר רציניות, חוסר רציניות, אנחנו צריכים גם להאזן, להאזן, קדושה, קדושה. בני ברק נמצאת פה ממש באמצע גוש דן, באמצע הרי החוף, זה ממש, זה פינת החי של כל האזור, מה השאלה בכלל? אנחנו צריכים להיות צנועים יותר מכולם, יותר מכולם, להאזין את כל מה שקורה מסביב, ומסביב, פשוט הוא ממש. מעביל, מעביל. מעביל, צניעות, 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 לדבר בצניעות. כאן גם צריכים להיזהר, אני חד השולם, עצמי חד השולם, חד השולם, גם נושא שיחה, צריכים להיזהר, נושא שיחה בבית. החלק מן הכיור ומן הדומה לו. מהשערים של אתר להיזהר כדי להגיע לשער של איסור. גם זה חלק מהבחורים בבית. כל הבית, כל הבית נדבר בעדינות. לפעמים עולים נושאים מסוימים וכו', כל אחד מבין שלפעמים עולים נושאים מסוימים. לדעת בחוכמה, בחוכמה איך להעביר את זה הלאה, להתחבק מהעניין, להיזהר, להיזהר מדברים חדשון שאפילו לא יראה, חדשון אפילו זכר, זכר לחסר צניות בכל תחום. יש המון סוגים עם חוסר צניות. שום מילה, שום מילה, שום מילה. אחד החזנים הכי מפחידים זה כמו בושה ושם בלמד א', בלמד א', שמדברת שם מה קורה בעוון ניבול פה, פחד פחדים, אחד המות הכי מפחידות שיש, שם הפסוקים שכמו מביאה, פחד פחדים, העולם נחרב, העולם נחרב, בעוון ניבול פה, אחד הדברים הכי חמורים בעולם זה ניבול פה, פה נקי, פה נקי, צניות, פה נקי, פה נקי, פה נקי בבית, פה נקי בבית, יזהר משום, שום חדש, שום מפת לו בדיחות כאלה וכו', יש משהו עמוק פסיכולוגי, אי אפשר לדבר על זה עכשיו, שבדיחות לא יפות, הן יותר חמורות במילים לא יפות. בדיחות יפות זה הרבה יותר גרוע, זה הרבה יותר הורס את הבן אדם. האומר והשומע. בדיחות לא יפות הרבה יותר חמור משאומרים זה בלי צורה של בדיחה. זה צורה שמחדיר את הדברים ולכן זה הרבה יותר חמור. צניות, וכל אחד יעשה את חלקו, את חלקו. צניות, אווירה, שיצאו לבית, וכל אחד לעצמו, בלבוא משכן נבנה, כל אחד לעצמו, גם כשהוא לבד, גם כשהוא לבד. זוכר, סליחה שאני מספר על עצמי סיפור פשוט כן, אבל אולי מיותר, אבל לא משנה, בכל אופן בזמנו בישיבה, זוכר, גד פעם מאוחר בחתונה, לפנות בוקר, לא זוכר מה שהיה ומתלבשים בישיבה בצניות, מה השאלה, כל הבגדים מחליפים, נתחת הסמיכה, כראוי, מה השאלה בכלל ואני זוכר שזה היה מאוחר בלילה, כבר כל הם ישנו אבל כנראה בחור אחד שם היה ער, היה איפה, אני לא יודע, לא יודע מה, שעור, שעור בלילה, לא יודע וזהו, אחרי מוחרת, מוחרת הבחור גרם מזועזע, מה קרה? מה קרה? מה עובר עליך? מה קרה? אתה אומר לילה, ראיתי אותך, הגעת מהחתונה, מה ינו? ותראה, צניעות, כאילו אנשים נמצאים. מה הפשוט? נראה אותך שלוש בלילה, מה הפשוט? הוא לא יכול להקל את זה, הוא לא יכול להקל את זה. אמרת פשוט, צניעות זה לא מול חברים, צניעות מול קודש ברוך הוא. זה המחבר בסמן ב', סעיף שלם, בלי הגעות של אף אחד, לכול העלמי, לכול העלמי, אל יאמר, ענייני, בחדרי חדרים, מי רואה עיני? כי הקדוש ברוך הוא מלוך על הארץ עבודו. והמשבוע הראשון בסימן מביא, מה זה צניעות? מול הקדוש ברוך הוא. והצניעות זה בשם אלוקיך, צנועים, בלבוש. וכאן יש כל מיני עניונים כאן, שחבל שמדברים על זה, חבל שמדברים על זה. עכשיו היה, תקופה האחרונה היה המון המון שיחות של הדרכה, כיתות חיית לישיבת הנס. גם פה במקום הקדוש הזה היה, וכן, מלא מלא, ממש תיאורים, תיאורים, היו כאן מאות מילדים, יום שישי הקשיבו פה, מעביל, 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 יש דור הבא, יש דור הבא. אני מתור הארץ באתי, היה שיחות, לא יודע מה, אולי לאלפי ילדים בכיתות חיית, כל מיני קבוצות, יש עתיד, יש עתיד לעם ישראל, בעזרת השם, יש מלא מלא מלא, כמובן יש מלא צדיקים מסתרים שעוד לא התגלו, אבל יש מלא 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 מלא. יש היום מלא בחורים טובים, שיהיה ברור, המונים, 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 המוני המונים, צנועים וטובים, בהמוניהם, בהמוניהם. בכל אופן, אז אחד הדרכות, כשמדברים על זה, כיתות ח', גם המון המון שהוא ג' בדרך שהוא ידע אלה, וגם זה קצת פחות, גם שם הרבה פעמים. אז בתוך הדרכה, שבמלא נושאים, כל מיני נקודות וכו', וכל באווירה של, כן, שבכל פעם מגופות, אז בדרך כלל משחילים שם כמה מילים. משחילים כמה מילים, אבל מאוד חזק המילים מושחלות, מאוד חזק, אבל מאוד דרך אגב. מאוד דרך אגב ומאוד חזק. מאוד חזק, כל מיני כללים בנושאי קדושה. כללים בנושאי קדושה וצניות. ולפי הפרצופים בקהל, אז רואים מיד, מיד ש...
נדבר על זה, זה פיקוח נפש, פיקוח נפש נדבר על זה. וקבוע אחרי זה מגיעים בחורים, שדמיים הרב בשקט בצד, כן? כן? שאלות פה, שאלות שם, וכל מיני תחומים, כל מיני תחומים, כל מיני תחומים, גם אפילו שמירת העיניים, כל מיני, כל מיני. דרך אגב, היה שבוע שעבר, בשלישי היה שיחה, על שמירת העיניים, פחד פחדים, פחד פחדים. 18 יסודות בשמירת העיניים. וואו, לא נרגע, לא נרגע בשיחה. 18 יסודות בשמירת העיניים, שם בכל יעקב, 18 בשמירת העיניים, זה לא, לא לרגע. ואמר לי ההוא מכל הראשון, אמר לי שבמחשב שם הוא רואה את ההורדות של השיחות, אז הוא אומר לי, מה זה המגשים? הוא אומר שהוא רואה לפני בין הזמנים אלפי הורדות של שיחות השמירת העיניים. אלפי הורדות של שמירת העיניים, אלפי, אלפי. מה זה, ישראל המקדושים. מתקבים בין הזמנים, שמירת העיניים, שמירת העיניים. מה, זאת סעיף ענק ענק בצניעות, בקדוש שיש מלא יסודות שנאמרו ועוד, הרוב היסודות לא נאמרו, לא הספקנו, 18 זה רוב, 18 זה מיעוט של היסודות. סיפור קטן מרגש ממש עד מאוד ועד בכלל. לפני כמה זמן, עכשיו, השיחות בכל הלשון על שמירת העיניים, בכוונה, זה לא שיחות, לא שיחות מרגשות מדי, ולא מעזירות, ולא מאיימות, ולא ממש לא, ממש לא, ממש לא החלק. מוזכר פה שם שזה חמור מאוד, אבל לא זה הנושא בכלל, בכלל, כי זה בדיוק ההפך מהאבוידה. הפחדים והאבונות והגיהנום, זה ההפך גמור מהאבוידה על זה, כידוע. פה שם לדעת את זה, אבל לא זה האבוידה. למה יעשה? זה בעיקר להסביר, יש ועדים שם שפילים מסביר, מה גרוע, מה זה עושה לאדם ששומר על העיניים, להסביר את זה בצורה בריאה ביותר. למה יעשה? כמה זמן, בא לחתונה, לשמחה, לפוגש יהודי אחד, אני רואה ממש ממש לא בעסק, מה הכוונה? צבעוני לגמרי, אני רואה אחד, לא יודע איפה אני נמצא באיזה מקום, באמת, לא צבעוני, צבעוני ממש, ממש, יותר מרמזור, ממש, אני רואה שהוא נמצא ממש במקומות אחרים לגמרי, ממש כזה, ממש, טוב, קיצור, טוב, לא, אני לא מושג מזה, אני לא מושג, בא, שלום, מה? תודה רבה הרב. מה קרה? שמעתי פעם ועד של הרב, ואני מאז מקפיד על זה מאוד מאוד, לא יודע, איך שהוא נראה, מה נראה, אני מאחל שבא, לא יודע, מקסימום, חסד אולי, לא יודע מה, לאכול רגוע, לא יודע מה, לא יודע מה. בקיצור הזה אומר לי, וזה מציל אותי, שמיר עשה עיניים! תכף לאכול את זה בכלל, שמיר עשה עיניים! כאילו מה? היית בריא פעם, מה הולך? מה שמיר עשה עיניים? מה? שמירה סעיניים, שמירה סעיניים, מה אפילו? מה אפילו? שמה, ועד, הבין את הרעיון? שנים, שנים, שמירה סעיניים. אי שם יהודי איפה נמצא, איפה הוא עובד, אין לי מושג, אני רואה ממש, לא, לא נראה ממש אחד ששום לומד. וכולו, שמירה סעיניים, שמירה סעיניים, פחד פחות, שמירה סעיניים. שמירה סעיניים, לשמור על העיניים, לשמור על העיניים. לשמור על העיניים, זה צריך להיות בוער, לשמור על העיניים, ברוגע, עם כללים מסוימים וכולי. טוב. אז שמורים לבחורים פה שם, כמה כלים בקדושה, באמת, כמה כלים בקדושה. עכשיו, למה יעשה ככה? למה יעשה מי שם הוא דבר על זה, זה אולי האבא מגיע לבן, באזור הבא מצווה, אומר לו כמה כללים בעניין יכול להיות. אבל אבול בעיה בשיטה לדבר על זה בישיבות וכולי, אבל הרבה לא עושים את זה, גם אז הרבה לא הסכימו איתו. הוויכוח קצת, אבל זה, הוא עשה את זה קיצוני יותר כדי שידעו את העניין, אבל למה יעשה, מסתום מהדרך המצאית בדברים האלה. כן, בכל אופן, אז הרבה פעמים טענו שמדברים על זה, זה לא טוב. אז אצל ישועות החסידיות, ודאי זה לא נושא בכלל. אצל הליטאים, לפעמים זה כן נושא. אז היו כמה רבנים שכן היו עושים את זה מדי פעם, בגיל צעיר יותר. אבל למה יעשה? למה יעשה הם לא עושים? זה לא עושים, זה טוענים שהנזק יותר מהרווח. כי אתם עושים כאלה בציבור, זה לא לעניין, כי זה יכול לעורר, סתם לעורר מחשבות יצרים, מה שאין, וזה עדיף שלא וכו'. ולכן, כשזה מגיע דרך אגב, בסוגריים, דרך אגב, בצורה מאוד מורפלת גם, בצורה מאוד כללית גם, בצורה מאוד כללית שלא. הצולס נפושס ממש. כל כך בטוח שרק יש לו בעיות עם זה. כן, רק יש לו בעיות עם זה. כי מסתכל לכולם, כולם נראים מאוד טובים, מה פתאום. רק לו יש בעיה של כל מיני מחשבות, כל מיני דברים, זה רק בעיה שלו. רק בעיה שלו. והוא לא יודע שלכולם יש רק לכל אחד אותו בעיה. וזה גם חלק מהרגעה בעניין, זה דבר נורמלי, דבר נורמלי, רוב הבעיות של קדושה זה נורמלי ביותר, לא לבעל מזה בכלל, אבל לא עכשיו כמובן, יש חמש כללים בעניין, שאני אומר את זה בכוונה עכשיו, כזה מתאים עכשיו לדבר על זה, להזכיר את זה, אבל שיהיה ברור, זה הצולס נפושס ממש, שיהיה ברור, מלא מלא בחורים, שמעו את כמה כללים האלה, וגם מבריחים, שמעו את הכללים האלה, פשוט הצילו את החיים שלהם כפשוט עם ממש, זה הכל. רוב הדברים שחושבים שזה בעיה, זה לא בעיה. דברים שחושבים שזה לא בעיה, אולי זה כן בעיה. יודעים כללים בעניין, דרכי התמודדות, איך לא מגיעים בכלל לנפילות, ואיך יוצאים מנפילות, ולאכול כרגיל, כן, וכולי.
כן, להיות נורמלי, פה שם יש דברים אולי טוב, גם דברים מדהימים, יש כל מיני ארגונים כאלה וכולי, בכלל לא פשוט, בכלל לא פשוט הארגונים האלה, וכל השיטות האלה בכלל, בכלל לא פשוט, בכלל לא פשוט, גם מי שמרגיש תועלת זה בכלל לא פשוט העניין, אין כאן מקום לפרט, אבל לדעת, לדעת, שמי שחי נורמלי בנושא קדושה וצניעות, הוא שומר על עצמו, שומר על עצמו, פעם מגיל צעיר, זה חיים אחרים לגמרי. ובחיים נתמצת עם בחורים חד השלום, להתעץ עם בוגרים, להתעץ, לשמוע כמה מילים, כמה יצאות והדרכות, ופשוט ובוא לציון גואל, כי פשוט הוא, זה מחיה את כל האדם, כי זה נושא שתופס את כל האדם, הרבה מרוסקים, לפעמים באים בחורים, מדברים על הנושא הזה, ואני צועק להם, מכאב, לא מכעס, מכאב, עכשיו אתה בא, שהיער שרוף, בתחילה היה גפרור קטן, עושים פור קטן, וזה נכבה, כל היער בוער, אתה מגיע עכשיו, זה צעקה מרוב כאב, כי כל אחד לפי הזה שלו, לא נעים, לא זה, וכו' וכו'. טוב, הדברים מדהימים מאוד, אבל לדעת, לדעת, שמי שחכם ידע, יש כזה נושא, לא לבעל מזה, מתנהגים מזה כראוי, לא נבעלים מדברים, מתרגלים, גם שואלים, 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 מתרגלים לשאול, לשאול, להתייעץ, להתייעץ בצורה בריאה ועדינה, וזה חיים אחרים לגמרי, צניעות. זה קשור מאוד, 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 מאוד למסמי קדוש. בלי לדבר על זה מדי הרבה, נקודה. מלא ספרים, שזה כל הנושא. זה כל הנושא, שיהיה ברור. זהו. נושא, כבר אמרנו את זה, נגיד עוד משפט, ואני גם קפים נבלתי לראות את זה. עומת אלול, לא, כבר, אי אלול, עוד חודש. בהרבה ספרים, זאת השורש ועוד, בהרבה ספרים, כל הנושא של תשובה, כל זה שתשובה, קשור רק הנושא הזה. זה הנושא. כל העבירות זה כאילו עוד נושא, זה כאילו סוגריים מסוימות. ושיראה, זה פשוט מפעילות את זה. זה הנושא, זה הנושא. יואים נרואים, זה הנושא. בהמון ספרים, זה הנושא. מה? הקדושה והצניות. הקדושה והצניות, זה הנושא. ממש הפחיד לראות את זה. כאילו אין עוד עבירות. כאילו אין נושאים. כי פשוט זה נקרא יסוד, כי זה היסוד של הכל. כי זה היסוד של הכל. נקודה. חבל, חבל שאין עכשיו זמן לדבר על זה, עוד, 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 עוד דברים קריטיים ממש, קריטיים ממש. זהו. עכשיו, מתוך זה אנחנו קופצים לנושא השביעי. הנושא השביעי זה שמירה. לשמור, לשמור. בית חייב שמירה. יהודי חייב שמירה. יהודי חייב שמירה. לשמור על עצמו, לשמור על עצמו. ופה כמה דקות להקדיש לעניין, שמחרה לא, לא רציתי שזה הנושא של השיחה היום, בכוונה לא, כמה דקות ממש להקדיש לעניין. כמה כללים, כמה כללים קריטיים בכל הסוגיה המפחידה ביותר בזמננו, שזה נקרא כל הטכנולוגיה והכלים והמכשירים, המחשבים וכו' וכו'. הציבור לא חולם איפה הדברים אוחזים, שיהיה ברור. הציבור לא חולם איפה הדברים אוחזים. הנזקים הם לא ניתן לתיאור. אני לא מזלזל עכשיו בהרבה ששומרים, בהרבה שמופרים מזה וכו'. הציבור לא חולם. סליחה, אני מתור הארץ באתי, שיהיה ברור, ואין לי סד כזה, אין לי סד כזה, אין לי קבלת קל בנושא הזה, לא. אבל מרוב קשר עם בחורים, שומעים פה שם, הציבור לא חולם, לא חולם איזה דבר מפחיד שזה. זה גומר את כל, את כל, את כל החיים הרוחניים, זה מפחיד. אני לא יודע איזה מילים להגיד, כי זה לא סוג דבר, עבירה, שבסדר מתגברים, זה גומר, זה גומר. מי שקשור לכלים, למכשירים האלה, בלי שמירה, בלי אחריות, פחד פחדים, פחד פחדים. זה לא יומן אטום בזה. אפילו אברכים מצוינים נופלים פה שם, אחרי תקופה לא נשאר זכר מהאברך הזה. הסיפורים מפחידים ביותר. למה? פשוט מאוד. כי זה מטמא. זה מטמא בקצב ובחוזק שאחרי זה מלדבר. כי כשנים טמאים זה לא שכר. גמרנו, זה לא שכר. כשנים טמאים טמטום. מטומטם, מה תגידי מטומטם? כמו שיקור. כמו חולה בנפש, גמרנו, גמרנו. אז זה מדבר, זה לא, אין להסביר לו. אין מה להסביר. מי שנופל בדברים האלה, הוא נהיה חולה ממש, אין מה להסביר לו. לכן זה מסוכן, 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 שאי אפשר יותר כמה. עכשיו, אם זה הרבה פרטים גם בכללים, אבל עכשיו נזכיר פעורים בעניין. עוד הקדמה חשובה מאוד, תלוי בגילאים ותלוי בטיפוסים. הרבה פעמים, הרבה פעמים, יש אנשים יותר שומרים, יש אנשים שפחות מזיז לדברים, פחות רגשיים. אבל היום כבר הרבה יותר רגשיות יש לי כולם, הנושא הרגשיים היום, זה עוד נושא מאוד עמוק, משתלט עלינו הנושאים הרגשיים, ולכן, הצו הזה הרבה יותר רגשיים, ולכן זה הרבה יותר מסוכן. יותר מסוכן המכשירים האלה, נמכרים לזה, זה ממכר במהירות ממש, במהירות ממש, בפרט בפרט אנשים יותר רגשיים. יותר רגשיים, זה יכול לגמור אותם ממש, לגמור אותם ממש, ו... ונזכיר משהו מאוד, נזכיר את זאת שנייה באיזה פרט מסוים, נזכיר את זה גם עכשיו.
שגם מי שאומר, לא, בסדר, אני די שומר, די שומר, אבל צריכים להיזהר, כי יש זמנים. לכל אחד יש זמנים כאלה, פתאום זמנים קבצ'ים כאלה, זמנים שמשועמם, זמנים שכבר נפל בעבירה, ואז הוא מרגיש שהוא טמבל, מרגיש שהוא טומטם, ואז הוא מרגיש הרבה יותר חלש. הרבה יותר חלש, ואז נופלים. גם אם אחד חושב, זמן רגיל לא ייפול, הוא צודק. בזמן רגיל לא ייפול. אי פעמים אחד בסוף הזמן מתכנן, אני לא נופל. אני חושב, נמצא עבירה מאוד חזקה, סי אשטייגן, גומר זמן שלהם של קיץ, סי אשטייגן, לא מפחד ליפול. לא מפחד ליפול, אז הוא עושה דברים, מסתובב במקומות, אבל לא מפחד ליפול. והאמת היא, הוא צודק. הוא צודק, באמת. לפי המצב עכשיו, הוא באמת לא ייפול. לפי המצב עכשיו, גם הוא יהיה ברחוב לא טוב, הוא לא ייפול. כי הוא שומר, הוא שומר והוא חזק. אבל הוא לא יודע, זה פשוט, שבשנייה שהוא נופל טיפה, אז הוא כבר נהיה לו ראש אחר. כבר נהיה לו מושגים אחרים. גם נהיה לו רצון אחר. ואכפתיות אחרת. מתקררת האכפתיות. נו, מה תגיד אז? נכון, נכון לעכשיו, הוא בסדר גמור. אם עכשיו הוא יהיה מול האוויר, הוא יתגבר. אבל מאוד מהר הוא עובר למחלקה אחרת. כי כל נפילה הוא נהיה מישהו אחר. והמישהו אחר ההוא, לא אכפת לו שהוא נכשל. נו, אז איזה אחריות זאת? איזה אחריות זאת? אז עכשיו, אני לא מבין הרבה בעניינים האלה, לא יודע, דברים מוכרים מאוד, טיפה שכל, טיפה שכל אנושי, אין ספק, כמו שהרבה אומרים, זה המלחמה. זה לא נקרא, המלחמה האחרונה, זה מילים כאלה מפחידות. זה המלחמה בזמננו, אין ספק, המשיח הולך מאוד מהר להגיע, אין ספק, מה השאלה בכלל? פשוט, כל העולם מלחמות, נו, זה כתוב בנובי, כל העולם מלחמות, פשוט וברור, וסור לא מפחד מאף אחד, רק בקודש ברוך, פשוט וברור, וזה המלחמה הקשה. המלחמה הקשה שהסתרה אחרי, אין ספק בעולם, אין ספק שזה השער הנון. שכתוב בריא הקדוש, שלפני שהמשיח יבוא יכנסו לשער הנון, אין ספק בעולם שהמכשירים האלה זה שער הנון. אין ספק. כמה דמן מכשירים, יש אפשרות ליפול שם, ליפול שם, ליפול במהירות לשער הנון, אבל אין ספק, אין ספק. אפילו מישהו טען פעם, איפה הם נמצא נון, איפה נון, איפה נון, איפה נון, עד שאמרו לו, איפה נון, זה התשובה, איפה נון, זהו. שם שער הנון, שם שער הנון, במילה איפה נון, שם נמצא שער הנון. אין ספק בעולם. עכשיו, רק תחשוב, שיש לך מכשיר אולי שהוא תומך בקשר, והאתרוג נפסל, והרימון התפוצץ, ולא יודע מה קרה שם, אבל למה יישא? וכמה כפתורים הם בשער הנון? אתה מוכן ללמוד חבוסי בשער הגיהנום? על איזה רצפה רעועה? טיפה רצפזזה? וצולחים שם? בחיים לא. לא לוקחים סיכונים. מכשיר שבנגיעה קטנה לשער הנון, אז מה באמינה? זה גם הרי שלא אכפת לו, וזה כמעט נקרא בוא נתאמי. ובוא ניתמי, משלם עוזרים לו חל השלום. ומחליקים שם בפחד פרדים, באיזה מהירות ובאיזה חוזק. פעם להתקלקל, לקח שנים. היום זה שניות. למה? זה תומה מיוחדת. שהצרור קיבל פרס משמיים, מעשה סוטון, שהוא יוכל לקלקל אנשים מהר, כמה שפחות יזכו להמשך. כמה שיותר להרוס לשמות. זה המלחמה הקשה. ואין ספק שהמכשירים, זה כל הסוגיה. המכשירים. המכשירים, זה כל הסוגיה, זה כל הסוגיה, זה כל הסוגיה, נקודה. עכשיו בוא נראה עכשיו ממש בזריזות, כמה נקודות, מי שרוצה לכתוב את זה, נקודות למחשבה בעניין, בצורה בריאה וטובה, כי מאוד יכול להיות שגם בדבר הזה, לא יודע כמה, כמו כל דבר, לא כמה איומים, כמה הפחדות, כמה זה, נכון, צריכים אולי מדי פעם גם לזעזע, אבל הנקודה העיקרית, תחשוב, יש בו אירועים, תחשוב, מה אתה מקריב מול מה, להיות גיבורים גם בשכל. מדי פעם צריכו להפחדות כדי לזעזע, לחזור לדרך, אבל בעיקר בינן זה בשכל, שכל בריא וישר, פשוט. כשמחבים מדי קיצוני וצועקים, ואחד שולם, אני לא יודע מה, לא יודע, לפעמים עושה אפילו אנטי, גם בלב עושה אנטי, כן? טוב, והדברים ארוכים. עכשיו, ממש בשניות, יסודות. ביסודות שראו להאריך בהם, אבל אין מה לעשות, אחת חוטפים, אין הזמן קצר ונחם מרובה, כמה דקות חייבים לסיים, אז צריכים לחטוף יסודות, גם כל אחד שיחשוב על זה, יחשוב על זה, זה עיקר העבודה, אחד הולך למכולת, הולך לצרכניה, קונה הגלה, נו, מה אתה עושה עכשיו, אוכל את הכל בצרכניה, מה פתאום, לא, מי אוכל ברחוב, מה פתאום, ואי אפשר פה שם להרגיע וזה אחרי שמשלמים, אבל מה יעשה בסדר, קונים לצרכניה, עכשיו הולכים הביתה, שים את זה בארונות, ואוכלים לפי תקופות, לפי מה שצריך, נכון? אמרנו, לא אוכלים את הצרכניה בתוך הגלה, אוכלים הכל, אין כדבר, זהו. ככה זה, שומעים שיחה מלא יסודות, מנית העגלה, קוראים את זה הביתה, פגוע, כן? לפי ארונות, מפזרים את זה, אוכלים לאט לאט, עוד יסוד, כמובן, ככה זה שיחה. בונים, אוכלים את הכל, וזהו, ועוד שיחה, ועוד אוכלים, איזה כיף, ועוד, בלי סוף. עכשיו מהר, כמה יסודות. יסוד ראשון, זה נקודות למחשבה, צריך לחשוב על זה ברוגע. אני אומר את זה בסערת הרגשות קצת, כי אני בקשר עם כל מיני בחורים, בקשר
וזה מפחיד, וזה מפחיד, וזה מפחיד, וזה מפחיד, וזה מפחיד. הבוקר שמעתי סיפור ש... קשה, קשה, ממש קשה, קשה להמשיך הלאה, קשה להמשיך הלאה, כן, סיפור, סיפור, ממש בשניות, וזה זמין היום, זמין היום ברגעים, צריכים להביא מחשב מפעם, בקלות, בקלות, השיומי הזה, החצי טאץ' הוא בקלות, הוא זול היום גם, הוא זול, זה צ'יק צ'ק, ממש זול, גם היום בחור יכול להרוויח כמה מאות שקלים, זה בעיה לבחור להשיג, היום אין בעיה לבחור להשיג כמה מאות שקלים, ברגע, ברגע, הולך פה שם, ליישר בננות, פה, כן, סופר קישויים, סופר אוטובוסים, פה טיפה תוכן קמח, טיפה שם דגים מהקופסה, טיפה עוזר לסגור את הגרזים הפצועים מהלב, וגמרנו, ואפילו בלי להרוס בקומה השנייה, כן, בצ'יק צ'ק, בצ'יק צ'ק, כמה מאות שקלים, זה כלום, אני מדבר על אחד שעושה סתם סיבוב, וזה שתיב לך ככה, לאסוף למשפחה אחת, שיהיה לה הכנסה, הכנסה קלה, להכנסת קלה וכו' וכו'. אז למה יעשה? זה ברגעים, וזה זמין היום, וזה זול, והרשעים האלה עושים את זה בכוונה גם שיהיה יותר זול, והמוכרים, החצופים האלה שמוכרים לבחורים, מוכרים לבחורים היום, וזה זמין ביותר. בא לבחור, בא לפי כמה זמן, בא לבחור נגן, נגן פשוט, זה נראה ממש נגן טוב. אולי זה לא ממש נגן הקטן שכאלה, שזה כמו הקלטות שהיו פעם, אלא נגן טיפה יותר, חלשונם, כן, חלשונם, טיפה יותר עם מסך, כזה נגן, טיפה, כן, כזה, כזה נגן, הוא בא להביתה, הוא אומר לי, מכרו לי את זה עכשיו בחנות, מה רב אומר? מה הבעיה? לוחד שם כמה כפתורים, פחד פרדים! פחד פרדים, כל הגנום שבעולם! מכשיר כזה קטנצ'יק! בא להם מישהו, הרוצה לראות סרט? לא, למה? הוא חצה לשעון שלו, סרטים, בשעון! בשעון! אולי המשפט הכי מפה בעולם, אמר לי השבוע בחור מצוין מאחד הישיבות, כמובן זה מושג, מושגים יותר פתוחים כמובן, כמובן מושגים לא, לא, יש הרבה מקומות שבא לרואה בעלי מוצא ודאי, יש מלא בחורים שכאלה מילים בחיים לא יגידו, וכאלה הם לא שמה, מלא בחורים קדושים ותאורים שיהיה ברור, בהמוניהם, הבחור שיש כמותו אלפים אלפים בישיבות, אולי עדיף לא להגיד כאלה מילים בכלל, כן? אני אגיד את זה בעדינות, בעדינות. היום סרטים כבר כולם רואים, זה מה פתאום, אין סרטים זה כולו, זה לא עדיין מלחמה היום. זה מפחיד, זה מפחיד. אני לא יודע בציבור יודע איזה משפט מפחיד שזה. כאילו, עכשיו זסטר כותב שנקודת הבחירה עולה ועולה, כן, איפה הגבול? פעם נלחמו שמה, פה נלחמים! כאילו, זה כבר שטח כבוש, מה כבר סרטים זה לא... אז מה הנושא עם הסרטים? מה הנושא? זה כבר נורמלי? בחור שרואה סרטים לא יכול לחשבן טויסלס, אין סיכוי בעולם. בחור שרואה סרטים לא יכול להבין טוב גמורי, חד משמעי. כפי אמרתי כאלה משפטים, אחרי השיחה הגיעו לבחורים, אחד פעם הגיע ועד רביעי, בכה כמו תינוק. הרב לא יודע כמה הרב צודק, הרב לא יודע כמה הרב צודק, בכה, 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 בכה. יש לי איזה מיליון סיפורים דרך גם לנושא הזה. מיליון סיפורים, בחורים, מלא מלא סיפורים. כי שבת עם קבוצה של בחורים בשבת אחת, אמרה שהיה שבת שלמה וליל שבת במקשב הזה היה שיחה מפחידה, מפחידה על הנושאים האלה. מה זה מכשירים? להיזהר מהנגנים, להיזהר מהמכשירים, להיזהר מהדברים האלה, להיזהר. זה מגרה מאוד, לפחות בגיל צעיר, זה אש לאהבה, מגרה אש לאהבה. אז זה נאמר בתורה, כאשר יקום איש הרעהו, הוא רצחו נפש, כן הדבר הזה. מאוד קשה. אחרי זה בשבוע טוב, ואחרי ההבדלה, אחרי ההבדלה הוא הגיע, כאמרו שבוע טוב, אמרו כולם, ואז הוא הגיע, ומניח לי משהו ביד, באמת לא יודעת מה זה, נרתיק כזה, לא יודעת מה זה, לא יודעת מה זה, לפני ההבדלה גם, ודפתי לו להחזיק כזה, אני נשמע לו מוקצה אולי, בכל אופן למה יש, זהו, אחרי זה, אחרי זה התברר לי, אחרי זה התברר לי, הבחור הביא את המכשיר, הביא את זה מכשיר ממש לא טוב, זהו, הוא רוצה שבת עצמך לחדר, בא אחרי ההבדלה, הביא את זה, אמרו, לא, אמרו, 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 לפני כמה זמן נושא בחדר בישיבה, הגיע בחור אחד מישיבה אחת, זה פה שם, כן, זה לא שזה, יש מלא בחורים מאוד טובים שיהיה ברור, אבל בלי המון זהירות, כי בכל מקום, שמעתם? בכל מקום, שמעתם? בכל מקום היום יש נפילות עם מכשירים, בכל מקום. כל הצדיקים שיושבים פה, שישמעו את זה, בכל מקום. מלא נופלים עם מכשירים. קראו את מעבירה, כמה הכמות, בכל מקום, ואני מדבר לציבור הקדוש פה. הציבור הקדוש פה, כן? בכל מקום להיזהר, כי אין בית שאין שם מת, זהו, נקודה. שם החדר בישיבה, בא בחור, קודש דופק בדלת, דפיקו קטנות, פורץ הדלת, די הרב נמאס לי! בום! מפוצץ שם איזה מכשיר על הרצפה, הכל אף שם, כל החלקים, כל החלקים. בקיצור, זהו, ברח, ברח, ברח. אספתי את זה בשקית, אספתי את זה בארגז, עם כל השקיות האלה שם, אז זהו.
אני פעם לספח עם מויפס, לא לפחד, מויפס, לא לספח מספרתי, זה לא, מויפס מפחיד מאוד, בדידיה ועובדה, מי שרוצה, מי שעושה לפחד אין בעיה, תשמעו סיפור קצר ונרוץ הלאה. מויפס ממש, לפי כמה זמן היה בחור אחד עם איזה מכשיר, השם יעזור, יצאו למייס, גם כל הפרוצדורה מסביב, בחור שואל, בחור רואה מכשיר אצל מישהו, מה, להגיד לצוות, לא להגיד לצוות, מיד מעיפים אותו כדבר, כשבאנו רואה את מעיפה, אז העיפו אותו, יותר גרוע יהיה, מה יהיה, מה, יש מלא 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 טכני, מלא, צריך לעשות שוט, שוט של דברים טכניים בנושא, בכלל פשוט, כמה כאלה הרסו אחרים, אז מה הדין, הכל זה נפוש של סמוד ועוד, טוב, קיצר, הסיפור היה כזה, הסיפור היה אותו בחור, זה מכשיר מסוים, ולמייס, טוב, דיברתי איתו, הוא הביא לי את זה. ו... ראיתי את המכשיר, ואז אמרתי כזה מכשיר, חייבים לנפץ מיד, מכשיר תמי לחלוטין, חייבים לנפץ מיד. בצור, הוא חשש שאני שומר לו על זה, אבל למה יש כזה מכשיר נפץ? הוא לא אמר לי, הוא תביא לי את זה. אז הלכתי לנפץ את זה מיד. אחרי זה הוא בסוף אמר שהוא בסדר, אז הוא מוכן שאני אשבור את זה. זה היה הרבה הרבה אחר כך. אבל למה יש כזה מכשיר תמי, ממש הקשה לגעת את זה ביד אפילו. טישו או משהו, כמה טישויים, תודה לפי התומה. בכל אופן, ואז לקחתי איתי איזה עוזר קטן אחד, משבוק קטן, ואז הלכנו ברחוב שם בשכונה, הלכנו לאיזה מקום אחד, נתחבנו מאחורי גליזה ענקית, ועוד איזה רכב שהיה שם, קצו ביניהם שם, ואז החלטנו לעשות את הניפוץ, היה מלא כסף של ניפוץ בהיסטוריה, כל מיני כאלה שחזרו בתשובה, ואנחנו הכל נפץ את זה וריקודים וכל, כל פעם לגופו, סיפורים מזויים אפילו, ומה יש שם, טוב, נקחתי את ההוא, טוב, שיעזור בעניין. ואז הוא אמרתו שהביא אבן, כזה ירושלמית, גדולה אבן ירושלמית, לעשות ניפוצים. קצור למה ששם את זה על הרצפה שם, את המכשיר הזה, ואז אמרתי פסוקים, לא משנה עכשיו מה, כן, אמרתי פסוקים, פסוקים מוכרים, אבל לא, לא, לא שם מויס, פסוקים רגילים. ואז אבן קוטי, משפיץ קטי, אבן כבדה ממש, משפיץ קטי, ואז ממש עם כל הלוואי, הלוואי שיוצאת הרע מהעולם, תיך למנו אורץ, עם השפיץ, בום, על הסוכית, טוב, כמו להרעש גדול, זה לא איזה קריסטל ענק. זה כל המום כזה, כי זה סוכית על פלסטיק, זה על ברזל, זה לא... קצור, בום, אבל רעש לא זה, אבל הבום היה באווירה, לא בזה ברעש. בום, טוב, הרי יש אלפי עניינים של ג' פעמים. קצור, מרים את האבן, עוד כמה פסוקים, לא משנה עכשיו, ואז פעם שנייה, בום, כבר למה לשבור, כבר הכל המנופץ, זה לא, בשנייה מתנפץ, פעם שנייה, בום, בום, רציני מאוד, זהו. טוב, אז פעם שלישית זה היה לבאר את כל הרע שבפנים ואת כל ה... להשפיע על כל אלה שנמצאים גם בפנים, כל הזמרים והתמונות, כולם שכאילו זה... נוציא את כולם, לא משנה, עכשיו זה מאוד עמוק, יכול לכוון על כל הזה, ואז פעם שלישית, לא נשאר במכשיר כלום, כבר לא נשאר זכר כמעט, פעם שלישית, ובין בום! ואז חיוונו ממש קרבונס עצומות עצומות, סליחה על הזה, ופתאום, מה זה שויו, כן? מה זה שויו? מדורה! מדורה, מהנגן יוצא אש, גובה מטר אולי, בלי גוזמה. בוער, בוער. לא יודעים מה לעשות, זה היה לילה מאוחר, התחבטתי איזה מקום, זה היה שכונה שיש אנשים ברחוב, אבל זה היה פינה של רחוב, שם. פתאום אש, ועשן אחרי זה, ניסיתי בכלל להסתיר את זה, את האש, שאנשים נראו פה מה זה, כבר ידעו גם החכמים שם, זה בסדר, מטופל העניין, כן, מטופל, אפשר לזה, בסדר? קצור, הוואה, המשבק עכשיו לא יודע מה קורה לו, לא יודע מה. אש, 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 כמה דקות, אש! אין שם חומר של אש בכלל. אלא מה? אני לא יכול לספר. על פי הסוד נשרפו שם כל מיני עניונים. קיצור, ויש שם הרבה מה שעיוור. קיצור, נשרפו שם מלא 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 כוחס אטומי. קיצור, מדורה ממש. טוב, התחילו להגיד עוד אנשים. אמרתי, פה בלגן עם האנשים פה. אמרתי להו שירוץ בכנסת, הביא שם ספל עם מים. בקיצור, מה יעשה? הוא הגיע שם מיד מים, אז מקום מה יש נהיה ענק, מה עושים פה עכשיו? קיצור, עטפנו את זה באיזה משהו, שלא נגע באיזה חדשורים, כי זה אחרי זה מתאמן, לא משנה, דין נטומה. קיצור, את הקטון, פח גדול שם, זה מחובל לגמרי, מפנים שם, ואנחנו באזור שם, שזה כאן, כן? זהו, מי יודע כמה דברים בטלו בעולם, זהו. עכשיו, למה נספר את זה? א', מויפס, מויפס אדיר, כן? כמובן, נספר מה זה לבאר את הרע מן העולם, אבל הסיפור פה, מטרה לספר אותו, זה להבין כמה תומה שיש במכשירים האלה, כמה תומה יש במכשירים האלה. ועכשיו בקצב של ממש של שניות, מי שיחזיק ראש, יחזיק ראש, מי שיחזיק ראש, זכה, מי שלא יחזיק ראש, אז שיחזיק ראש, זהו. נגיד מהר מהר עכשיו כמה כללים בנושא המכשירים, כמה כללים, ויש מה לפרט בעניין, כל אחד עכשיו לבד בעצמו, בזריזות. יסוד ראשון,
יסוד ראשון, המכשירים, דבר מאוד מסוכן. עכשיו, המכשירים עכשיו, נדבר פלאפון רגיל, כמובן, פלאפון רגיל לא מדברים עליו, נגן רגיל קשור, לא מדברים על זה בכלל, להפך, זה בהרבה פעמים זה כלי של מצווה ממש, כן? מתחיל המחשבים, המחשבים, והמכשירים מהיותר אופציות. מתחיל העסק, בפרט במחשבים, כל אלף מחשבים, קשרים, לדעת, באופן כללי, זה מכשירים מסוכנים. זה דבר מסוכן מאוד. מה הגבול, כמה שמירה, כמה שומרים, כמה זה מסונן, איזה סוג זה, זה עוד נושא. אבל לדעת, זה מדובר כאן על דבר מאוד מאוד מסוכן. מסוכן, שמעת יותר, שמעת פחות, אבל דבר מאוד מאוד מסוכן. מאוד מסוכן. אפילו מודעים לזה בכלל, לא מודעים לזה. אפילו אנשים מבוגרים, לא מודעים לזה, נשאר בבית מחשב, משהו כזה, מגיע מישהו, והיום יש חלק מהססות הון, שהצעירים מבינים מחשבים. קטנים, בקושי נולדו, כאלה קטנצ'יקים. אבא מגיע לעד שלו בן השמונה, איך אתה? מה הבעיה, אבא? מה הבעיה? בני חשמלאי האיש. אבא בגיל 80 לא יכול, לא יודע איך נורה. כן? כן, הרבה מתקנים בבית נורות, כן? מקימים את הנורה שם, הפלוסים, מינוסים, מדליקים את האור, כל הבית, אף כמעט, כן? מביא לי מחשמל. מן הקטנצ'יק הזה כבר מיד לוחץ. תאמינו, צדיקי, תאמינו, בא לבחור מלא פעמים. בא לבחור, שחקתי המחשב של אבא שלי, שחקתי כמה דקות, בשניות פרצתי את זה, ואמרנו, הלך עליי, הלך עליי. יצא בסוף הדר מהישיבה, איפה שלמד, בחור ממש טוב, כמובן, כן, לא אחד ששמר לגמרי, ממש בחור, אבל למד טוב, עם כל העוצמה, א' יאר, הוא פתח ספר, אחרי חודש אף לרחוב וזהו. הוא אמר לי, שאל אבידה מה קרה לי? שלוש פעמים, המכשיר של אבא שלי היה אצלי חצי שעה, וזהו. אחד לפני פסח, שתיים אחרי פסח, ואחרי כל פעם, מגרה פי מיליון, פעם הבאה. וזהו, פעם שאני שחקתי עם זה, פרצתי פה שם, פעם שנייה כבר זה היה חופשי שם, וגמרנו, אחרי זה כבר לא לומד. עצים את זה גם היום לא לייאש, כי תמיד צריכים לחזור בתשובה, אבל מי שאוחז בהתחלה, ודאי צריכים לדבר על זה בקיצוניות, בקיצוניות ממש, כי אין כדבר, זה כמעט לא חוזרים הדברים האלה, זהו. עכשיו מהר לפי מספרים ממש, הרמזים התחילו כבר, אז ממש בשניות. היסוד הראשון, לדעת שדברים מסוכנים. מתעסקים בדברים מסוכנים. זהו. כמה שמירה, תחשוב לבד, אבל דברים מסוכנים. הלאה. יסוד שני, לדעת שבהמון פעמים הנזק לא ניכר. לא ניכר, דברים, יש במחשבים, כל מיני דברים טובים ונחמדים, הנזק לא ניכר. הנזק לא מגיע גלוי. מתרגלים לאט לאט, עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, הנזק לא בולט, ואחרי זה הרבה יותר מסוכן מדבר שברור שהוא לא טוב. פעם היה מוכנוסה כזה מכשירים לא טובים, אך שחילונים. והיום זה לא ככה, בפרט, נושא הנקודה השלישית, שהמון חלקים במחשבים הם ממש תועלת. אם אפשר להוציא ספר בלי מחשב, ואי אפשר לעשות המון דברים טובים בלי מחשבים. אז המחשבים, דברים שנזקקים. עכשיו האינטרנט. האינטרנט דבר שבהרבה דברים הוא טוב מאוד. בהרבה דברים צריכים אותו מאוד. והרבה דברים זה מקל המון על בני אדם. עכשיו, שומעים את המילה אינטרנט, זה מילה מאוד מפחידה, אבל ודאי שיש בזה מלא סוגים. יש אינטרנט מסוים ביותר, שיש את זה בחנויות האלה של השומרים מסך וכדומים, בחנויות המיוחדות האלה, זה נקרא אינטרנט, אבל זה אינטרנט שמור בצורה לגמרי. אז האם כן או לא, זה עוד סוגיה, עוד שנייה, משהו פרט מאוד חשוב בעניין, אבל למה זה? זה מילה מפחידה מאוד, אבל תלוי מה הגודל של זה. דברים שבנקים, המון דברים, זה מה שמציל אנשים מהאינטרנט הזה. אז זה עוד מועיל מאוד, אז זה הרבה יותר ניסיון, כי זה מועיל, מה לעשות? עוד דבר, מלא, אין עבודות בלי אינטרנט, מלא. אז כל ילים יש בלי אינטרנט פה שם, כן? אבל מלא עבודות שבדרך כלל האמא עובדת שם, הרבה פעמים אין בלי אינטרנט, אין. יש לא מקבלים לעבודה בכלל בלי אינטרנט. אז אם זה ממש עבודה עם אינטרנט פרוץ לגמרי, לא יודע, ההוראות הפשוטות של הרבנים שלא לא הולכים לעבודה הזאת, אבל אין מה לאכול, המצב קשה, לא פשוט, צריכים לשאול רב, אבל ההוראה הפשוטה היא שלא הולכים כאלה מקומות. אבל יש כאלה עם פחות סינונים, ומתחיל הבעיות, מה עושים? אז הנה, זה דבר שמועיל, מועיל לעבודה, לפרנוסה, מה עושים? הלאה. עכשיו, עוד נקודה רביעית, שאחד הנזקים הגדולים בכל המחשבים האלה, בכל המיילים, בכל הסרטונים האלה, וגם, ולהבין שבמחשב הכי שמור, בסינון הכי חזק, יש חדשות, מלא תמונות מחדשות, מלא דברים שקורים בעולם, מלא פוליטיקות, מלא אבל הוולים, וזה בהכי שמור.
אז כן, ככה שמורים, הסימונים החזקים הם שיש כזה אפילו תוכנה בפנים, שאם יש תמונה של אישה, זה לא מביא את זה, זה מוחק. מוחק, זה כזה תוכנה שמוחק את תמונה של אישה. מה מביא לדעים? זה ממש תוכנה מאוד מאוד שמורה. ובתוך זה, יכול להיות חדשות, ויכול להיות מלא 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 שטויות, מלא סרטונים, וכל זה לא סתירה בכלל. ומיילים. עכשיו, מיילים זה משהו מצחיק. מה זה מייל? דואר. עכשיו, מה זה מייל? מייל זה יותר מסוכן מאינטרנט. למה? כי אינטרנט יכול לעשות שמור. אין מייל שמור. מה שולחים הוא מקבל. אם שולח לו אחד טמבל, שולח לו דברים נוראים, אז הוא שולח לו את זה. זה עובד במחשב הכי טהור והכי קדוש. מה ששולחים במייל זה מגיע. הסרטים ארוכים אי אפשר, כן, יש שם במאים, לא יודע איך קוראים לזה בדיוק, אין שם מספיק מג'וגעים, ג'יגות, לא יודע. אבל, לא יודע איך המילה, לא יודע, אין מספיק כזה זה. כן, אבל מלא קליפי וקליפס, מלא דברים קצרים, אפשר לשלוח שם. מלא אמרו לי, ננס מהמיילים, מי מדבר על מיליון שטויות. איזה פחד. אז זה הנושא הרביעי, הנזק של המלא מלא סתם, המלא מלא שטויות, שמסיח דעת, וזה דבר שהכל צבעוני שם, והכל יפה, אז זה גומר את המוח. אמרו לי מלא, אנחנו מול המיילים, מי שחי עם מיילים, שיהיה ברור, המוח שלו לא מרוכז, אז מה עושים? אז לא צריך מיילים? אז אין מיילים, והם כמעט בלי מיילים של הזוז, אז מה עושים? שנייה, זהו, הלאה. הדבר חמישי גם הוא המון המון דברים שקורים בעולם, שהמון דברים סתם מכניסים פחדים, בפרט בזמננו, ועוד ועוד, המון עדכונים. דרך המכשירים מגיעים המון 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 ידיעות למוח, המון ידיעות שמפריעות המון המון, גם בהשקופה, וגם מכניסות המון המון דברים לראש, עוד פעם גם, שמפריעים מאוד ללמוד, עוד דבר מאוד עמוק בנושא, זה שמי שחי את המחשבים, חוסר פרטיות נוראית. כל דבר מדווחים לשני, כל תמונה מראים לכולם, וקבוצות, הוא השתעל, קבוצה. שולחים לו כולם לבריאות, כי הוא השתעל. כל העם מותקל מכל איתוש שלו. כן? ויש דברים אפילו מאוד חמורים היום. מאוד זה מתחיל מזה, וזה אחד הדברים החמורים במחשב. זה מתחיל מדברים קטנים, והלאה והלאה, והלאה והלאה. ההרגל למסך, ההרגל למחשב. עוד שנסיים עם משהו בזה, זהו. אז גם להיזהר מאוד מהבית פרטיות, גם דמי אנשים. שלום, מה נשמע? וזהו! מיילים? מה נשמע? גם אתה, כן, לא, 20 חיוכים, בום, גמגומים כאלה, 1,000 אותיות, אז כן, אז לא, אז כן, אז לא, אז לא, אז כן, אז כן, אז כן, שולחים. גם בית התקשורת הנורמלית, בן אדם, זה ארבול בצעק פעם, יפסיקו לדבר אחד עם השני נורמלי, להיזהר, בגלל המכשירים יפסיקו לדבר אחד עם השני נורמלי, ככה הוא צעק בזמנו, כמה מבינים את זה היום, כמה תקשורת בין אנשים נהרסת, כי כותבים אחד השני, ומדברים בצורה כזאת, בצורה שכתב, אוי ואבוי, מפיהם, לא מפיסו בום, כן, קשר נורמלי עם אנשים, מדבר אחד עם השני, הייתי פעם זוג מטייל ברחוב, כל אחד עם פלאפון, אמרתי, סליחה, אפשר לדבר אחד על השני? הכרתי אותם וזה, אז בסוף נרגעתי, התקשרו אחד לשני ודיברו ביניהם, נבח. עכשיו, הדבר השביעי הוא גם מפחיד מאוד, כי כל המחשב זה מאוד מעניין, כל מיני חרדקים ברדקים, כל מיני זמרים, ובפרט הזמרים עם הפשטלות, כן? עם הפשטלות, כל מיני הצגות, כל מיני דברים, זה מאוד מעניין. זה צבעוני, זה מגרה, וזה מאוד מאוד מעניין, מי שיגיד, לא מעניין. הייתי מישהו פעם, מה הם עם זה? בזה הוא לכם, בזה קצור שעה מעט שעה. להגיד מה לא מעניין. מאוד התעניין מה לא מעניין. וזה לא פשוט, בכלל לא פשוט, זה מלחמה קשה. ויש פה עוד משהו, טוב, זה לא יודע כל אחד לגופו, זה באמת באמת שאלה חזקה, זה שאלה מטומטמת, שאלה חזקה מאוד. בהמון מקרים המחשב משמש פתרון לתעסוקה. בכל הגילאים. היום הרבה הורים רוצים שקט תעשייתי, שילדים הדחלילים, הווקסבגר, יישבו בשקט. אין כבר, להעסיק ילדים, זה הקושי, להעסיק ילדים. גם להעסיק בחורים זה לא פשוט, יותר מסובך עוד. להעסיק ילדים, אתה יכול לעשות דברים קטנים, להעסיק בחור. הוא מגיע הביתה בין 15-17, משעמם לי. מה? בואו נצייר משהו. בואו לגינה, בואו נראה אצטרובלים, נראה נראה יתושים, נראה זבובים, פרס הבריאה, בואו. מה אתה גילו? אבא, סליחה. הכי מפחיד, בואו נלמד, הכי מפחיד.
מה עושים? איך מעסיקים? איך מעסיקים? מה עושים? פתרון, פלאים, מחשב. מחשב, מוחשב, גמרנו. מחשב שם למחשב, תעסוקה. ותעסוקה למיליון שנה. אין סוף לדברים שמתחדשים במחשב. זה רק מראה על הגיהנום שבעניין. זה בוא בלי תכנית, בלי תכנית. אין סוף לחידושים, אין סוף. כל הזמן, אבל כל הזמן. מי שמקבל צנתוקים וחיים מכשירים יותר גרועים, זה פחד פחדים. כל שנייה צנתוק. כל שנייה צנתוק, וזה החורבן של קווי נייס. אין בעיה קווי נייס, אין בעיה. פעם ביום, משמונה, עד 8:05, נייס, אין בעיה. 5 דקות, רגעי מילה שלה, בום, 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 אין בעיה, תפציץ. אבל מה זה כל היום? השעה 2:00, 2:06, 3 דקות, כל שנייה נייס. סתם מסתובב צריכים להמציא דברים, כבר אין מה לדבר. לכן אותו צריך, אותו צריך לדבר כמו שיקור. הוא מדבר רגוע, מי ישמע אותו? עכשיו 2:05. ברגעים אלה עכשיו יש טיש של אחד האדמו"רים, 2:06, הטיש ממשיך, 2:08, הטיש נגמר. אין לו קליינטים, חברו את הכל, הוא יפסיד כסף. השעה 2:05! הטיש התחיל, הוא ממשיך, הוא נגמר. מי? האיש. נגמר הטיש והאיש. כל אבן מדברים באקשן. מי שומע את זה, הלכנו לאוזניים, הלכנו למוח, שיהיה ברור. ברור שומע את זה, אי אפשר לדבר איתו. ועכשיו, יותר מפחיד אותו 2:05 ממה שהוא אמר. יותר מפחיד. 2:05, מה מפחיד? מה מפחיד? 2:05, מה מפחיד? 2:05, מה מפחיד? גם השעה נאמרת בפחדים. הנה בזה! מתח, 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 בלי הפסיק פחד פחדים! והוא הולך לישון, והעצבני אחרי מחליף אותו. איזה פחד. זה גומר את החיים, שיהיה ברור. גומר את החיים. חיים שמתח וחרדה כל שנייה. איפה אתה רואה פחות? הוא מדבר איתו. שנייה, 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 שנייה. חשש למה אומר לי, שנייה. מותקם בלי הפסק. הכל דרמות, הכל דרמות, הכל פניקות. פחד פחדים, פחד פחדים. זה אסון, זה אסון. התעסוקה דיב, וזה מחשב, תעסוקה ללא הרף, בלי הפסק, בלי הפסק. הוא חובה למיילים, יש להם קבוצות, של 2,000 אנשים, מה הבעיה? 2,000 אנשים מיילים. מה נשמע? מיליון תשובות. מי יודע איפה יש קצ'ופ? בום, 300 תשובות. הוא חובה לאלפי קבוצות, עכשיו פה. לא ימולת, לא ימולת, שבקבוצות נמצאים אנשים לא טובים, מסכנים. ומשם הדרך קצרה מאוד להגיע לקבוצות עם אנשים ממש לא טובים. ומשם פסיעה קטנה לאנשים יותר לא טובים. זה אומר שבעולם יש קבוצות שאנשים טמאים ונוראים, ומלא מלא מלא נגמרו, נגמרו לגמרי. ואז מגיע המחשב המקולל הזה, עם עוד איזה רעיון של איך קוראים לשמה, של הזומזום הזה, של הזמזומים שם. פרשת שבוע, כן, קראו להם האימים והרפאים והזמזומים, ואז מגיע שם הזומזום הזה, שאפשר לדבר עם אחד ולראות אותו גם כן. אני רוצה להמשיך לדבר, אבל אם היינו יודעים כמה, איזה מילים להוציא מהפה, איזה מילים להגיד, אני לא יודע, אם היינו יודעים כמה אנשים מרוסקים שם, היינו יותר מזועזעים. מה, פשוט מאוד, קבוצות, בוא נגיד זה בעדינות מאוד, בעדינות מאוד, כן, פתאום הקבוצה, קבוצה יותר רחבה, שאולי צריך זה לעבודה שלו, איפה קונים רעיתים מסוים, לא יודע מה, מלא חילונים בקבוצה. אז הוא, מלא חילונים, התחיל להתכתב עם חילונים. ומה קרה בהמשך? הוא גם רואה את החילוני הזה. זהו, נכון, עדיף לדבר בעדינות, זהו. והמונים, אתה לא תאמין למספרים, לא תאמין למספרים שקבורים שם, איזה גיהנום, איזה גיהנום שבשניות, מגיע בשניות. וזה יכול להגיע דרך המילה כשר, המילה כשר עוד. וזה מעניין, וזה מרתק. וחדשות, חדשות, חדשות גוררות את האדם למיליון שטויות. חדשות לראות, זה ניר לרס. לא יודע מה להגיד, לא יודע. עד לפני כמה שנים, מה הגיל של כל אחד פה? עד לפני כמה שנים לא היה מחשבים. היה מכשיר נוראי, נוראי, נוראי. עם כל השמות שלו, כן, הקופסה המדברת ההיא. כן, אפילו נזרו רק את השם של השם, השם התאמה, כן, הוסיפו לזה עוד אותיות, כדי שיראה משהו, כן, ולמה יעשה, כן, תמיד אמרו איזה קופסו מדברס, לא יחצים על הקפטור ורואים בובויס, ככה היו בירושלים מגדירים את זה מרוב פחד. הייתי בחדר, חדר רגיל, הייתי חדר רגיל נורמלי, מי שאל בבית כזה מכשיר, אף מהחדר באותו שנייה ולא היה כזה מושג, היה אחד בחדר שחשדו, ואני זוכר,
בהיסטוריה, אחד בחידה שחשדו בו. עכשיו, אחד הדברים הכי הכי חמורים במכשיר הזה, זה מלא מלא חדשות, מלא חדשות כל הזמן, לראות חדשות, לראות חדשות, לא לשמוע. עולם אחר, אין עוד דויים בשמי לראייה. לראות חדשות זה עולם אחר לגמרי לגמרי. זה לחיות איזה פי מיליון וזה מושך הרבה יותר, תופס את המוח פי מיליון. דרך אגב, שם המכשיר ההוא, שהמכשיר ההוא אמר הפינקוס קבל, שהנשמה נשרפת, והסטפלר, הסטפלר מכנה דיגר, אתה כותב מכתב על המכשיר ההוא, כל בעיה לא ישובו, הוא כותב מכתב מפחיד על המכשיר ההוא. המכשיר ההוא לא מתקרב, לא מתקרב ממחרקים לאינטרנט, בלי השוואה בכלל. שם זה היה סינונים, והיה מי לדבר, שאני אגב היה פעם ציבור חרדי משהו, והם כתבו התנצלות, והיה מי לדבר. אינטרנט, כל מי שרוצה מכניס בכל העולם, וכן זה זרמי לי, מי שרוצה מכניס, אתה מי שולח, מה אומרים, מספיק טיפה ניבול פה, טיפה לתפנות לא יפות, אמרנו, אמר לי בחור, ראיתי תמונה אחת, אני לא יכול להתפלל כבר חודשיים, נכון, הוא יותר רגיש, צריכים להתגבר, להמשיך הלאה, אבל אוי ואבוי, מה, איזה אחריות זאת, איזה אחריות. אז זה מסוכן, וזה מעניין, נכון? נכון, פה שם צריכים את זה עם שמירה גדולה יכול להיות, אבל להבין איזה סכנה שזה, לא בהפקר, זה העיקר יסוד, לא בהפקר, עם המון המון זהירות. טוב, זהו, זהו. הנושא השמיני, הנושא השמיני כבר הזכרנו אותו, נזכיר אותו עכשיו, זה, כמו שדברנו עכשיו, זה הדברים קשרים. הדברים לא קשרים, זה פחד פחדים, והנפילות הן בלי סוף, על חלק הלא קשר, אוי ואבוי. ונזכיר את הנושא התשיעי, שאין במחשב קצת, כל נפילה קטנה, כל נפילה קטנה מחברת הרבה יותר למחשב. כל פעם שישימו למסך זה מחבר. אבל הבעיה היא עוד פעם, כמו שאמרנו מקודם, מה עושים תעסוקה? אז פה צריכים כל אחד שחשוב בעצמו לעשות יותר תעסוקה דברים אחרים. לחשוב שאין את זה, אין את זה, אין כזה נושא, אין כזה נושא. שחפש תעסוקה אחרת בבית, לא, מה קורה עם הילד, אין לו מה לאכול, אין מה לאכול בבית, הוא לא שומע מת מרעב, הוא רוצה משהו לאכול ואין, אין משהו, אין ממתק, אין ממתק. והוא רוצה משהו, מתק כזה, עיגול קטן, לאכול, משהו כזה, מסטיק או סוכריה קטנה, כן? ואז אבא רואה, הנה, יש לי רעיון, אין לי סוכריה טופי, בוא מתק, בוא, הנה, יש לנו המון תרופות, המון תרופות, בוא תיקח, הנה, תראה, זה פשוט, זה לא טעים, זה הפפן, זה לא טעים, קח את זה, זה מצוין, זה מקרים מיוחדים, היה פעם סבתא, אתה חולה מאוד לסבתא, אז מגיל 90 נותנים את זה, אבל אתה רוצה למה לא, למה לא? הנה, מנו רעב, תעסוקה למה לא? בוא, תאכל את כל זה, תאכל את כל זה, הילד זכרונו לברכה, אכל את כל ה... כאן שם, אבא ישר אפילו ארבע ביחד, ונגמר הסיפור. אבל לא תעסוקה, מה לעשות? מה עושים בשבת שרוצה לקרוא ואין אור? מה עושים בשבת? תעסוקה, רוצה מאוד לקרוא וכפתור מחובה, בחדר שלו. אבא, אני רוצה מאוד לקרוא בשבת, ואני משעמם לו. רוצה לקרוא, יש לו ספרים לקרוא, מה לעשות? טוב, אבא ראש אין ברירה. עושים איזה טיול. המשפחה מאוד רעיבה. שתו מלא, שתו מלא, אמור לשתות, שתו. מאוד רעיבה, פתאום חנות, כן? כאן מוכרים כל מיני סוגי בהמות, הזכירו שם רשימה של החיות שם. בשר אריה, זנח גמל, צוואר ג'ירפה, לא יודע מה יש שם. טוב, זה מאוד רעיבה, משפחה מאוד רעיבה. מה לעשות? משפחה מאוד מאוד רעיבה. מה? תרף, תרף, יש לך רעיבה, אין כאן דבר. חוסר תעסוקה זה לא סיבה, אוי ואבוי, אוי ואבוי. עכשיו, מה הדין? עכשיו יש מלא פרטים טכניים, הולכים לסבתא שיש לה מחשב כזה, הולכים חברים, ילדים הולכים לחברים, מה עושים עם זה? מה עושים, החברים? מה, אל תלך לכל החברים שבעולם? או מה? מה הסינון? לבדוק את כל הבתים? אז יש מקומות יותר שמורים, חדרים יותר שמורים, פחות שמורים, מה? אין הדבר סוף, כפת שרואים, ילד קטן לא מבין הרבה, או שחברים שלו כן הולכים, ובני ילדים מגיעים ויש להם, ואין להם. מאוד, המון, המון, המון תובנות. צריכים, עיקרים זה שיהיה הרבה תעסוקה לילד חשוכבית, ולהסביר לו, להסביר לו גם אם הוא ראה הרבה ניסיונות, למזער את הנזק כמה שיותר. כמה שיותר למזער את הנזק. עכשיו נגיד את הנושא העשירי, שזה העיצה הגדולה ביותר, שהמחשב לא יזמין, לא יזמין. אם זה כל הזמן מול העיניים, מתחיל הנזקים. כי מתרגלים לזה, נמכרים לזה לגמרי, זה מכר לגמרי, וגם מלא זה שקווץ', פתאום הוא עייף עם אחד עצבני, חלש ברוכניות, ואז נופלים ברגע.
שאדם חלש ברוחניות ויותר רגיש, בשנייה הוא לוחץ הכפתורים שבחיים הוא לא ילחץ עליהם. זהו. אז אם זה לא זמין, הוא עכשיו לא ילך לחפש את זה. למעט מקרים נוראים, בסדר? אז תמיד יהיה מסוכן. בלי קשר אליו. אסור שיהיה זמין דברים שיכולים לפעול בהם בזמנים קבצ'ים. בפרט זמנים, בפרט דברים כאלה. לכן, אם זה, אדם צריך את המייל, הוא חייב את המייל לכל מיני דברים, אז זה באמת, זה באמת פתרון מסוים, פתרון מסוים גם זה. הכלל הבא הוא כמה שפחות. הכלל 11 הוא כמה שפחות, כמה שפחות. כל נושא המחשבים, מכשירים, כמה שפחות. צריכים פה שם, עם כל הסינונים, כמה שפחות, כמה שפחות. אבל הכלל לפני זה הוא לא בבית. לא בבית. יש הרבה שעשו את זה, עלתה בידם. אם האישה צריכה את המחשב בעבודה, רק בעבודה, זה לא נכנס הביתה. לפעמים זה לא שייך, עובדים מהבית וכולי, אז גם שם. יש כזה מושג, כבר להיות גיבורים בעניין, זה רק בחדר ההוא ורק לעבודה. זה הכל. סוגרים את זה. כמובן, לא מסונן הזה ועבורי, וכולי וכולי. עכשיו, יש את החנויות האלה היום, את החנויות האלה, שולחים לשם, וזה סינון מאוד חזק, ברוב החנויות האלה, סינון מאוד מאוד חזק, מאוד חזק. אפשר בנקים, את הצרכים שצריכים, כן? יש חנויות יותר מיוחדות, שיש אנשים מיוחדים שיושבים שם, והם עושים את העבודה. גם אדם לא מבין מחשב, כאלה שלא מבין מחשב, הוא בא לאנשים, לא יודע כמה זה עולה, כמה שקלים, לא יודע. נותן לאיש, שהוא ייתן לו שם, יפקיד לו צ'קים, לא יודע מה יעשה, שיעשה לו דברים במחשב. כן, השנים יש, זה הכי לך תחילה, מישהו אחר עושה לו את זה, לא שהוא מכשיר מישהו אחר, אלא הוא יושב שם, מבין בזה, זה מאוד מסונן, משגחה מיוחדת, הנקודה היא להרחיק, כמה שפחות, לא בבית ולא כל הזמן, ולא זמין, לא זמין, חלק מהנוף של זה, שעס, מחשב, כן, אוי ואבוי, אוי ואבוי להבדיל, זה אסור שיהיה חלק מהנוף של הבית. ואחרי הכל, אחרי הכל, וזה רק נסיים עם זה, שהנושא השמש הזה, טוב, הנושא 12 הוא קריטי, לקום מנפילות, בלי לפחד עכשיו, זה מאוד מאוד ארוך, לקום מנפילות, נכון, להיזהר, להיזהר, גם כשנופלים, לקום, לקום מהר, לקום מהר, גם באמצע נפילה, גם באמצע נפילה, לקום מהר. הנושא 13 זה האחרון, להתפלל, להתפלל, כי אחרי הכל, אחרי הכל, לא פשוט בכלל. אחרי הכל, הרבה מהציבור החרדי ממש מקל בעניינים, הרבה בתים נמצאים מול זה כל הזמן, בתים משלנו ממש, משלנו ממש, שהמחשב נמצא בבית, ונופלים פה שם, ועם סרטונים מעניינים, וסרטונים שדי קשרים, ומדי קשרים בשנייה מגיעים למשהו אחר, בכלל לא פשוט. יש הרבה משפחות שיש כמה ילדים נשואים, אז הם לא מקפידים, והסבתא יש מחשב, אז הם מגיעים מסתכלים, ואז מגיעה המשפחה השנייה, לא דווקא שהיא צדיקה קיצונית, אבל הם מקפידים לא להסתכל למחשב. אז הם בסלון שם שמורים לא להסתכל, הם שם צועקים, מסתכלים שם, וואי, נבלים מה שרואים, והם שם, אם אפשר שנייה לראות מה נבלו, לא, לא, אסור. אז הם שם נמצאים מסכנים בחדר ההוא, והם שם כאילו מבלים ונהנים, מאוד קשה, זה נסיעות מאוד קשים, מפת הילדים, לכן יש פחות. אתה יכול להסביר, תשמעו ילדים קטנים, בואו, תקשיבו, תקשיבו, אנחנו ברוך השם, יש לנו אחים, אחיות, נכון, אבל כולם גויים בעיקרון. מה תסביר להם, שמה, הם גויים או לא גויים? הם יהודים, הם יהודים, אבל יהודים שמאוד נכשלים, יהודים שמאוד נכשלים, יהודים שמאוד מאוד נופלים, מאוד. מה הרגשה? ויהודים שלו, הוא חבר שלהם, אתם הנופלים? כי אבא שלי אמר שאתם מאוד נופלים. מה יסביר? מה יסביר? שמה? שתהיה אותו משפחה, מה? מה הוא יסביר? מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. מאוד קשה. יש לה בן ישחי באיזה מקום סברה מבילה. בן ישחי כותב באיזה מקום אחד, שאם מגיע, הוא דיבר על רבנים, בן ישחי בספר, הוא דיבר על רבנים שבאים, רבנים שהיו באים לאיזה מישהו בגויים שם. שהיו צריכים לנו דברים, אחד השכים שם, היה שם, אז הוא אמר, הוא כותב שם שהרבנים, והיה זה משקה מסוים, משקה מסוים, שחלק הקלו בזה, חלק החמירו בזה, הרוב הקלו בזה, חלק החמירו בזה. אומר בן איש חי, לא להחמיר. באים לגוי ההוא, לשתות את זה. איך אומר בן איש חי? לא להחמיר, אומר לרבנים, לא להחמיר לשתות את זה, למה? מה בעצמו בן איש חי? כן, קודש קודושי. הבן איש חי כותב, שאם הרב הזה לא יש את המשקה הזה, אז הגוי יראה, רגע, הוא לא שותה את זה, אז אסור ליהודים? אז איך כל הילדים שבאים השותים את זה? כי הגוי אין לו כזה מושג מחמירים בכלים, מותר או אסור? אם הרב שותה את זה, הרב לא שותה את זה, אז זה אסור! אז איך כל הגויים? אז החילו לשם, שהגוי הזה רואה שהיהודים מקפידים על ההלכות שלהם. מעביד, מעביד, זה עמוק ביותר, עמוק ביותר. כמה לא צריכים להקל הלכות בגלל כאלה מסכנים, אבל המושג הזה, המושג הזה, זה גוי אין חום וכולי. ככה להבדיל ילדים, אין חום וכולי, מה מותר או אסור?
אז זה ודאי ודאי שבאופן כללי כמה שבא יותר שמח ויותר מעניין, נמנע יותר כמה מתעקרים כאלה, אולי צריכים להיזהר, והרבה פעמים, והרבה משפחות ברוך השם, יש מושג כזה שבקשים מהסבתא, והרבה פעמים הסבא והסבתא כן מוכשרים לעניין, לפעמים לא, לפעמים מאוד לא, לפעמים מאוד כן, שאין מחשב, אין מחשב, יש כזה מושג, אין מחשב, לדעת, זה סתם מבקר, אם אומרים, אין מחשב, אם הסבתא אין מחשב, גמרנו, אין מחשב, מכל כאן, שלום, אז אני מנחיים, שיהיה ברור, החוסר תעסוקה היא כשיש מחשב. כמה שיותר אין מחשב, יש תעסוקה מה לעשות, נקודה. אם בין יוספת עכשיו, מחשב מקולקל. מה, אבל בלינו על זה, אז מקולקל. מקלקל לוודאי, גם מקולקל, גם אמרנו, אין. נסף אחות, אין. חנות סגורת, מה לעשות? טוב, אם מה? נסתכל על הלוח, אין כדבר. אין כדבר, אז נמצאו תעסוקה. אם יודעים שאין, נמצאו תעסוקה, נקודה. הפס בסבל הזה, אוי ואבוי. להתפלל, להתפלל בסוף, כי זה ממש הניסיון של הדור האחרון. להתפלל בלי סוף, יש עוד המון, המון, המון פרטים בעניין. עד כאן. תיאורים קטנים בנושא שנקרא שמירה. לא, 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 לא חלמתי, לא חלמתי השעה, לא חלמתי ממש. אפילו השעון להסתובב פה משמיים. וואי, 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 וואי. צדיקים אתם, מה הפשט בזה? וואי, וואי, וואי. היום מתחיל מהלילה, מה ראינו אז שהיום מתחיל... נתחיל מהלילה. טוב, צדיקים, צדיקים, טוב, מה נעשה? בואו נזדרז, מה שנסיים, נזדרז. זה היה קצת חלקים בשמירה. גם לא הייתי מעריך בזה, גם אפשר הכל להגיד בכמה דקות, זה לא בעיה בכלל, אבל אני מגיע מהמקרים, אני מגיע מהמקרים, אני מגיע מהסיפורים. אני בא אליכם מטיולים בכל הארץ, ממלא בחורים, ממלא סיפורים, מלא סיפורים, לכן לכן כאלה דברים קריטיים, אני אומר לכם את התוצאה, תחשבו על התרגיל קודם. טוב, השם יעזור, השם יעזור, וייטר. רק לחשוב כמה בשמיים שמחים, שהם יכולים ככה אנשים מתחזקים. טוב, וייטר, זהו. עכשיו בזריזות, כי אחזנו בנושא השביעי. וכבר גילינו, אולי טעות, אבל גילינו שיש 15. מה עושים? תודה המון, אבל לא לפחד. זה ממש עכשיו הולך בשניות, ממש הולך בשניות. באמת אבל. טוב, ולזכור, נוסיף רק משהו על השמירה, נושא השביעי, מסמי קדוש, זר לא יקרב, זר לא יקרב, זה מסמי קדוש, שמירה, שמירה, אסור להתקרב, זר, כל יום יומוס, כל זר שמתקרב, צריכים להרוג אותו, ולכן יהודים יקרים, כל דבר זר שמתקרב לבית היהודי, הורגים אותו, לא על אנשים. וגם לא לחפצים הוא יכול להיות, לא נעשה חפצים, הורגים את זה, אין, זה לא קיים אצלנו. תראים מה מתרגם התרגום על זר לא יקרב, מה אומר התרגום הזה זר? פחד פחדים, חילוני, חילוני, פחד פחדים. כל דבר שחילונים, כל דבר שרחוב, בכל צורה שבעולם, זר לא יקרב, זר לא יקרב, לשמור על הבית היהודי, לשמור שמירה רבה רבה על הבית היהודי. זה פשוט ברור שהשעה מאוחרת ו... רשות, רשות, כמובן, מי שצריך ללכת, זה לא... מי שרוצה לשמוע בשמחה רבה, אבל שלא יקחה שלנו שיקול שלא נעים לצאת. מי שמדבר, חז השולם, חז השולם, חז השולם. יותר לא נעים שמישהו סובל, חז השולם, חז השולם. פשוט. הנושא השמיני, ועכשיו... תראו, אם זה לא מהר, אז אפשר ללכת. אבל זה יהיה מהר. הנושא השמיני, מאוד עדין, נדבר עליו, נושא השמיני, סדר בבית. אני עכשיו לא בא לחנך אנשים, גם לא כל הזמן, אבל הנושא של סדר בבית. תדעו לכם, הרבה פעמים בחור מגיע מישיבה לבין הזמנים, לא אגיד בין הזמנים שלו בחדר, חדר ענק, ארבע מיטות, לא יודע מה, יש חדרים שנראים פוגרום, כידוע, פיגוע, כן? ומגיע הביתה, מסודר, מרגיע את הנפש, סדר מרגיע את הנפש. עכשיו אני אומר עכשיו, דירה חדר וחצי, 400 ילדים, כולי, אני לא חושב עכשיו לעבור דירה בגלל זה, עכשיו בדיוק. אבל כל אחד יכול לתרום את העניין, יותר מסודר. בית מסודר, יותר מסודר, סדר הבית. לכל מסמי קדוש, מלא סדרים מסמי קדוש, סדר המערוך, סדר, הכל הקורבונס, הכל עובד עם סדר. מסמי קדוש, הכל עובד עם סדר. וסדר זה אומר זמנים, מיד אומרים, כן? זה אומר זמנים שהבית יותר מסודר, לא פתאום מרים כל הלילה, פתאום מרים כל היום, פתאום משתגעים. יותר מסודר, לא אומר עכשיו שבשעה מסוימת, כן, כיבוי אורות, אבל... כן, על השעון, זה שעון שבת, יותר מסודר, יותר זמנים, וגם יותר תפקידים. הבית דופק, כל אחד תפקיד שלו.
הבית הופיע, זה בסמיקדוש. ושוער ששיער, אוי ואבוי. הוא חי השערים, מלא תפקידים. כל בסמיקדוש, מלא תפקידים. זה מסודר. זה מסודר, זה רציני. כל אחד תפקיד שלו, בזמן שלו, בלי טעויות. הבגדים מסודרים. כהן גודו, כהן אדיו, בדיוק כל דבר במקום שלו. בסמיקדוש היה מלא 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 סדר. כי סדר זה השורס השכינה, עין, על אישור. במאמר, בחלק א', שנקרא סדר. דברים עצויים יש שם. ושם בעלי שום מביא על הדבר התשיעי גם כן. הדבר התשיעי זה קביעות. קביעות. בית חייב להיות מלא מלא דברים קבועים. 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 כמה שיותר. לעשות דברים יותר קבועים. שעות קבועות. אלא מה הבעיה? הרבה פעמים דברים קבועים משעממים. זה נשחק מאוד מהר. לכן זה העבודה הגדולה. להכניס המון המון טעם והתחדשות בקביעות. דיינו. כל בית, שחיס, מנחה, מעיוק את המזון, אשר יוצר קבוע, לחיות. לחיות את הקבוע כל הזמן. מבצעים על אשר יוצר, רואה פירושים את המזון. כל דבר שעושים בבית, כמה שיותר להתחדש בדבר הקבוע. לא לשנות דברים בעצם, אלא בדברים הקבועים, להתחדש כמה שיותר. וכל בסמי קדוש, מלא קבוע. תומיד, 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 איש תומיד, אוילס תומיד, נר תומיד, תמידים כסידרום. כל מסביב זה קבוע, תמיד, אומר הישוב בשם הזוהר, בתיקונים שם, שכל דבר קבוע, שכינה שורה. זוהר על הפסוק, כי קורא, כנציר פה לפניך וכו', קביעות זה שכינה שריה. אם זה קבוע, השכינה שורה. הקובע מוקר מתפילוסוי וכו', השכינה שורה כזה קבוע. קביעות, מסביב זה קבוע, בוטל אטומית, אוי ואבוי, בוטל אטומית, זה הסון הגדול, בוטל אטומית. והם פחדו מזה. לכן אנחנו נגד המנויר, כי המנויר גם היה תומית, הבח המפורסם שם בתופר שיין, ועוד ועוד. קביעות. קביעות עם המון חיות. קביעות עם המון טעם. שהחיים שם יום יהיו מלא שמחה וטעם, אחד הנושאים בבית. הנושא העשירי הוא מאוד מאוד רחב, לדעת שחלק מבניית הבית, לדעת איך עומדים בקשיים, איך מתמודדים עם דברים שלא מסתדר. וזה החלק של הקורבונס. חלק של הקורבונס. לדעת איך להקריב. לפעמים צריכים לזרוק את הדם, וצריכים כל מיני דברים לעשות בבית. הבית חייב להיות בנוי בצורה שגם כשדברים לא הולך טוב, יודעים להתמודד. והבית לא נגמר. הבית לא נגמר כשמשהו לא הולך. טוב, מבינים שזה ארוך מאוד. זהו עכשיו. אמרנו שהוא מקצרים, ממש מקצרים. עכשיו נשאר כמה דברים מפורסמים מאוד. כל אחד תחשוב על זה כמה שיותר, כי יש המון רעיונות בזה. נגיד עכשיו מהר מהר כמה דברים שקשורים לבית, לבית של יהודי. הנושא 11 כמובן זה תירה, תירה, שהבית יהיה מבירה של תורה. וכאן מאוד מגיע לדבר עכשיו, אבל כל אחד תחשוב על זה לבד, מלא דברים, מפרט שולחן שבת, בחורים עיקרים, אברכים עיקרים, להכין דברים יותר מעניינים. שכל שבת, אמר לי פעם חבר שלי אחד, כן, אבל כמה שנים, מעל הוא אמר לי, הוא יש לו ילדים, הוא מלמד הרבה תלמידים, הוא אמר שהוא מכין, הוא מכין שיעורים כל הזמן, כן? הוא אמר שהוא מכין, יותר זמן הוא מכין שולחן שבת, מאשר שהוא מכין את השיעורים שהוא מוסר. הוא מכין שולחן שבת, הוא מכין! תכין סיפורים, תכין דברים, בלי סוף יש, בלי סוף יש מה להגיד. יותר תירה בבית, תירה! שעות יפות, הלכות יפות, לשאול בצורות מעניינות, הדברים ארוכים מאוד מאוד. תירה בבית, תירה בבית, עומדים בבית, פקחים בלימוד, חבוסים האחים, אווירה נעימה, אווירה נעימה של תירה בבית. שהבית חי עם תירה, לא סגור בארון ספרים כמה ספרים, הכבישים מסביב. ולא אומר עכשיו, טוב, כל אחד לפי הבית איך שהוא נראה, אבל הבית מלא תירה, הבית מלא תירה, זה צורת הבית היהודי, זה בסמי קדוש. משכן האידוס, כל הבסמי קדוש, על שם האידוס, על שם על תירה, והתירה חשובו כל כך, אין סוף, תירה בסמי קדוש, אין סוף. הנושא ה-12 כמובן, שבס. שבס קוידש. טוב, זהו, זהו. לעשות סיפור משבס. לעשות סיפור משבס קוידש. ויש שבתות מאוד מסוגלות גם. כל שבת מסוגלת. כל שבת מסוגלת. יש שבתות מסוגלות שאי אפשר לתאר כמה, כגון שבת חזון. כבר זה ערב שבס, לשון ערבוב, השבס כבר מגיע כבר. שבת חזון, פחד פחדים, הכתוב שבת חזון. שווה, שווה להשקיע, שווה להשקיע בשבתות, להשקיע בשבס קוידש, החיים משתנים, היה זה השבוע כמה שיחות, פחד פחדים, החיים משתנים שעושים יותר סבור משבס. הבית, לקבל שבת יותר מוקדם, עבירה טובה בשבס, דברים מיוחדים לשבס, אין סוף לדבר על זה, שבס קוידש. שמי קדוש שבס, נו, כמעט אותו מילה. אמר חילול שבת נחרב הבית, אגמור בשבס שמה, ומלוכס, משבס, מלוכס, מהמשכון שבס, הכל, שבס ובסמידו שהולך ממש אותו מילה, בדברים ארוכים מאוד מאוד. נושא ה-13, ה-15, זה מקרבים, נושא ה-13 הוא מאוד קשור ל-14 ול-15.
שהציבור לא יפחד, נגיד את שלושתם ביחד. אמונה, תפילה ואוידוי. בית מלא, מלא, מלא אמונה. מלא ביטוחון, מלא מנוחת נפש הבטיח. וזה גם שכתוב שם, בסמי קדוש, היו, אתה עושה את זה בשם מסרה, היו רואים בסמי קדוש, את הבוידה, מקבלים רשומיים, עיר השומיים. אמונה, יחוד את המלך. ביקוס הנהנים, השם יעזור, יש בעיה להתפלל, אווירה של עיר השומיים. לא של פחדים, עיר השומיים. אווירה שאכפת יהיו דבר הלוכר, אכפת מי ידישקייט. הבית מלא בו ירואי לו. זה אווירה של בית. הבית מלא הקודש ברוך הוא. לא אומר שכל הקירות עושים פסוקים עכשיו וכל מיני דברים, אבל יש המון דברים שדורק את העניין. לא לפחד מאף אחד, זהו, ביס השם, ביס השם, זה הבית של השם. הביס של השם, זה בית של יהודי. זה מביא משכן לב, לחיות הקדוש ברוך כמה שיותר. זה מסמי קדוש וזה אמונה. זה הנושא ה-13, הנושא ה-14, להתפלל. להתפלל. בישיבה היה עכשיו שיחה, בימים האחרונים, שיחה על מסמי קדוש, והשיחה הייתה להקריא את ה... מלוכים, מלוכים א', פרק, אולי ח', אולי ח', אני אקח את זה במקום, אתה בהתחלה, מלוכים פרק, פרק, מלוכים א', אולי, אולי פרק ח', אתה זוכר? אולי פרק ח', אולי כתוב איזה מקום פה, איזה, אולי מוצאים את זה ברגע, מה יש שם בפרק הזה? מי שיקרא את זה לאט לאט בכל, אפשר לפחות באמצע, אפשר לפחות באמצע עכשיו, בפרס זמנים כאלה, שם זה הפרק של תפילה שלוימרי, תפילה שלוימרי, יש שם הפרק שלם, פרק שלם, לקרוא את זה אפילו בשולחן שבת, להקריא את זה לכל הילדים, להקריא למשפחה, לעצמנו, להקריא את כל הפרק, להקריא כל הפרק הזה, אפילו בלי להסביר, להקריא את כל הפרק הזה. הפרק המתחיל שנשלם המלאכה, נבנה בית ראשון, וסתם, סתם בבית לקבלים מושגים, מה זה בית ראשון, מה שני, מי חריב, מה קרה, מושגים. קיצור, מתחיל זה שהושלם הבית, ואז שלום המלך מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מה קורה בבית, להגדיר את הבית, דוד המלך, יש שם את המילה לב, מוזכר איזה 50 פעם את המילה לב, כי כל מסמיד הוא זה לב, זה פנימיות ועוד, ואז, ואז הוא מסובב להגלם ישראל, המלך, קורא על ברכיו, נראה שבתחילה לא כתוב שקורא על ברכיו, אני לא זוכר, אבל אחרי זה כתוב שהוא קרא מנקורא על ברכיו, פרס עדיין למעלה, ואז, תפילה שלו עם בוי, מתחיל, גם עד אז מרגש מאוד, מה זה מסמיד קדוש? והתפילה שלהם. דרך אגב, יש פסוק, פסוק מביל בסוף פקודי, שכזה פסוק דומה, יש גם מלוכים שם. שמה? מה הפסוק בסוף פקודי? יש פסוקים מרגש, שמה? תרומות, תצווה, בנו עם כל הכבונס, עם כל התפילס. נו, מה עשי? מה עשי? ויחס אהונון אסוינון. כאשר ציבו השם 18 פעמים, מה עשי? ויחס אהונון. מה? הקדוש ברוך הוא הגיע עבור איתנו, סימן שהכל היה כראוי. כל הבניין, הכל התרס הקודש, שהמלך הגיע לגור איתנו. הענן הגיע. מביל, מביל. אחי אומר, אבא חזר הביתה, בעברית. אבא חזר הביתה. גם אין אפשר לשיר את זה, אין בעיה. שיהיה טבעי כמה שיותר. ואז אותו פסוק דומה לזה, יש שם במלוכים. במלוכים. שהמלך בונה ובונה עם הרבה שינויים, כי הידוע שלך שם עם בית ראשון, עם כל מה שהוא עשה וכו'. ואז שם פסוק, שהענן הגיע. וכולם הלכו, כי לא יכלו את עם הענן, עם אוב הקדושה שהיה שם. הגיע הענן, קדוש ברוך הוא נחלתנו, קדוש ברוך הוא הגיע, חזר אלינו בחזרה. זה השאיפה של הכל, לחזור לקשר הזה. ושם התפילה שלוי מוי, מאביל, כל אחד שראה את זה בפנים, זה מרגש ממש. אחרי זה בסוף יש עוד קטע מרגש, אחרי תפילה שלוי מוי. משהו מפל אחר כך, אחרי שהוא קם. אבל מה הוא אומר שם? זה ארוך מאוד, וזה מרתק מאוד. מה כתוב שם? בניתי מקום, בוני בוני סיזבול, כל מיני פסוקים שם. בניתי מקום? שדרך המקום הזה התפילות של עם ישראל יתקבלו. זה כל הפרק שם, זה כל הנושא. הנושא, מה זה מסמי קדוש? כלי של קשר שהתפילות יתקבלו. דיינו, כתוב כאן מזעקה עצומה, תל תלפי או עסקן, כתוב כאן שכל מסמי קדוש, מה זה? תפילה, תפילה, הקשר של תפילה. לראות שם הפרק, לראות איזה חזק חזק הפרק שם, זה התפילה, להתפלל, להתפלל. יכול להיות מסמי קדוש, אז מחיצו של ברזל וכולי, שערי תפילון ננעלו, אבל זה נשאר קצת פתוח אולי, ודימון לא ננעלו, אומר המרשוב, אבל אם מפעלים חזק, אז זה כן נכנס, ועוד ועוד. הנושא הוא תפילה, להתפלל, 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 להתפלל. נושא ה-15 להודות, עולים 15 מדרגות, מגיעים למעלה למעלה, להודות, להודות. פסחו שערי צדק, מסמי קדוש, אוי בום, אוי דקור. מה השאיפה להגיע לשם?
המחזר שלנו עושה לציון, מודים אנחנו לא. מה שאיפה, מה זה מסמי קדוש? להודות, להודות. כי זה מקום של הקשר, שיא הקשר זה הוידוי, מלא פסוקים. מסמי קדוש, מתאי ללמוד מלא, להודות, להודות. נעשה 15. אז מה ראינו סך הכל? ראינו 15 יסודות בבניין הבית היהודי, בבניין הלב של כל אחד ואחד, שהכל הכל מסמי קדוש. ולפי איך שבונים, מסמי קדוש מעט, ככה בונים את הגדול, לפי הלב שלנו, לפי הבית שלנו, ככה שני תשרה בתוכנו. מה ראינו? 15 מדרגות. כבוד, כיבוד אבותיהם, שמחה, זריזות, חסד, צניעות, שמירה, סדר, קביעות, עמידה בקשיים, תורה, שבת, אמונה, תפילה ועדוה. בזכות זה מה שנזכה בקרוב בקרוב, השמחה הגדולה, בבינה מסתמנו שיבונה, בימי רוב, בימינו, אמן.